שלישי, ח' באייר, תשע"א, 24 במאי 2011. ראיון המשך עם מר שמואל שגב, עיתונאי, סופר. ראיונות המשך מ-10 ו-24 למרץ. מראיין של שיטלר, הצלמת, תמי שחר. בוקר טוב, מר שגב. בוקר טוב, משה. בשיחה האחרונה סיפרת על התפטרותך מצה"ל והצטרפותך כעיתונאי במעריב, והשליחות הראשונה בחו"ל הייתה בצרפת. בבקשה, אם תוכל לספר, לשתף אותנו על השליחות הזו. השליחות לפריז ב-58 נולדה בעצם בצורה מקרית לגמרי. בסוף 57, אחרי מבצע קדש, ממשלת צרפת כתבה לאגודת העיתונאים בתל אביב והזמינה עיתונאי ישראלי אחד לבוא כאורח ממשלת צרפת לפריז. אני אז הייתי עיתונאי צעיר מאוד במעריב, רק עברתי מצה"ל לעיתון, אבל לזכותי עמדה העובדה שבאותם הימים אנשים לא דיברו שפות, לא אנגלית, מעט מאוד אנשים דיברו, ועוד פחות מזה צרפתית. כך שנפל בחלקי, בגלל הצרפתית שלי שלמדתי באליאנס, לבוא פעם ראשונה כאורח ממשלת צרפת. וזה בעצם סלל את הדרך למינוי שלי כסופר מעריב בפריז. מדוע? כי כשבאתי כאורח ממשלת צרפת לפריז, כל מה שביקשתי אנשים להיפגש איתם, קיבלתי. ובעיתון לא הבינו שזה היה אקט של נימוס ורצון טוב של הממשלה הצרפתית שנתנו לי את כל הרעיונות. חשבו שאני, הנה אני נוסע לפריז וכבר מראיין את כל מי ומי, שר ההגנה ומפקד חיל האוויר ואדמירל ברז'ו שהיה מפקד הצי הצרפתי שבא וחנו מול חופי חיפה למקרה שצוללות מצריות יבואו לתקוף. ואני פתאום בא ומראיין את כל אלה. אמרו, תשמע, זה יוצא מן הכלל. וכמה חודשים אחרי זה באתי לפריז בפברואר 58. הייתי 58, ובסוף 59 חזרתי לפריז. באותה תקופה היחסים עם צרפת היו יוצאים מן הכלל. לא היו דברים מיוחדים. לא היו דברים מיוחדים, אבל נפל בחלקי דבר מאוד מעניין, כי בתקופה של השליחות הזאת שלי בפריז התחוללה ההפיכה באלג'יריה, וכתוצאה ממנה ממשלת צרפת ונשיא צרפת התפטרו ודגול בא לשלטון. ואני זוכר שאני השתתפתי במסיבת העיתונאים הראשונה של דגול בפריז כשהיה מועמד לנשיאות צרפת, וזה היו ימים מאוד צוערים, מעניינים, כמובן מרתקים מבחינה גם פוליטית אבל גם אישית שלי, כי אמרתי זו זכות גדולה לשבת במסיבת עיתונאים מול דגול וכולי וכולי. חזרתי לפריז שנתיים אחר כך, ב-61, ונשארתי עד 63. ב-61 היו כמה דברים מאוד מעניינים שגם נוגעים לישראל. קודם כל, מבצע יכין, מבצע עלייה של יהודי מרוקו לארץ, שהתנהל בפיקוח ובארגון של המוסד. רבים מהשליחים
כולל מפקד המבצע, שמואל טולדנו ואחרים, הכרתי מהשירות שלי בצהל. וראיתי אותם בפעולה, נוסעים למרוקו וחוזרים, נוסעים וחוזרים. וכמובן תהיתי מה קורה, ואמרו לי, אתה אחד ששירת במודיעין, אנחנו מספרים לך את זה בסודי סודות, אנחנו עוסקים בעלייה של יהודי מרוקו, מבריחים אותם לארץ. וכאן הייתה אפיזודה מאוד מעניינת. באחד הביקורים שלו בפריז, ראש השלוחה של המוסד בצרפת מצלצל אליי, אומר לי, שמואל, איסר נמצא פה והוא רוצה לדבר איתך. איסר הראל. איסר הראל. הוא נמצא בפריז והוא רוצה לדבר איתך. אמרתי, מה חטאתי? לא, הוא אומר, הוא רוצה לדבר איתך. ובאמת באתי אצל, לביתו של נציג המוסד בפריז, ואיסר היה, הוא אומר, מה אתה רוצה לשתות? ויסקי, בסדר. הוא אומר לי, שמואל, אנחנו מכירים אותך מהשירות בצהל, כמובן אין לנו בעיות וזה, אבל אני יודע שאתה יודע מה שאנחנו עושים במרוקו, ואני רואה זאת כחובתי להזהיר אותך שאתה לא יכול לכתוב מילה אחת על הנושא הזה, כי מה חשוב לך יותר, סקופ בעיתון, כותרת בעיתון, או היציאה של היהודים. ואמרתי לו, איסר, אתה פוגע בי, מפני שאם אני אחרי השירות שלי באמן ובצהל ובמודיעין, אתה צריך להזהיר אותי על דבר כזה, כי אני לא יודע. עובדה שאני יודע, לא מהיום, כבר חודשים. לא כתבתי מילה, ברמז. לא, הוא אומר, אני יודע, לא היו לי ספקות, אבל אני, תפקידי כראש המוסד, חייב להזהיר אותך לגבי הנושא הזה. אמרתי לו, פייר, אבל עכשיו אני כעיתונאי, גם כן, אם אתה אומר את זה חובתך, אני רוצה ממך הבטחה שתמורת השקט שלי, ברגע שיהיה מותר לפרסם על המבצע הזה, אני אהיה הראשון. והוא אומר, פייר, ואני מבטיח. ואני מוכרח להגיד לזכותו של איסר הראל, עמד בדיבורו, וכשהיה אפשר, בצורה, אולי שמואל טולדנו, אם ראיינת אותו, אולי הוא סיפר לך, הוא, בתור חבר כנסת, העלה את זה וביקש לשחרר את החומר על העלייה של יהודי מרוקו. וגם השר דוד לוי העלה את הנושא בישיבת ממשלה, ומנחם בגין נתן את ההוראה למוסד רק את עניין העלייה לשחרר. ובדקו את זה עם ממשלת מרוקו, והמרוקאים אמרו לא מתנגדים, וכך אני קיבלתי את החומר ופרסמתי את הספר הראשון שלי על העלייה, מבצע יכין, שהוא היה המקור הראשון, וכמובן הוא מצוטט בכל ספרי ההיסטוריה, גם בצרפת, בכל המקומות. אולי צימוקים או איזה תמצית של איסוף החומר, מפגשים, ועצם הפעולה של עליית עשרות אלפי יהודים ממרוקו. תראה, זה כמובן, כשאני אומר, נתנו לי את החומר, זה כלל להיפגש עם האנשים שעשו את העבודה. מעניין שדווקא למפקד המבצע, שמואל טולדנו, לא נתנו אישור לדבר איתו, אבל עם האנשים בשטח, אז כן דיברתי. ובשבילי הייתה במידה רבה בעצם תדהמה על ההתפעלות של אנשי המוסד מהעלייה של יהודי מרוקו, מהאיכות של האנשים. חלק גדול מהאנשים דיברו עברית כבר במרוקו. וכמובן למדו בתלמודי תורה ובבית ספר אליאנס, ידעו שפות והרמה, חוץ מאשר קבוצה קטנה מאוד. מהערים. מהרי האטלס,
שהיו חסרי השכלה והלבוש שלהם היה מסורתי של תושבי הכפרים של האטלס וכו', אבל היהודים בערים, קזבלנקה, רבת, פז, מקנס, יהודים עם רמה גדולה, רמה איכותית טובה מאוד. חבל רק שכשהגיעו ארצה, הם לא היו אנשי חקלאות, וזרקו אותם לכל מיני עיירות, והקימו את עיירות הפיתוח. וכשהיו מתלוננים, אז היו אומרים, אל תשתקו, אנחנו עשינו לכם טובה גדולה, שהבאנו אתכם ארצה, הוצאנו אתכם מהמערות, וככה הדמות של יהודי מרוקו עובדה מהרגע הראשון. והדמות עובדה כתוצאה ממצוקה כלכלית שהקליטה שלהם הייתה מאוד קשה, לא בגלל שהם היו, כשהיה קושי לקלוט אותם, פשוט לא היו אמצעים, לא היה כסף. למשל, דוגמה אחת, בן גוריון עשה את אחד הדברים הנהדרים ביותר בתקופת הכהונה הראשונה שלו, חוק חינוך חובה, שילדים חייבים לגמור בית ספר עממי בארץ. זאת הייתה אות מתה. לא היו בתי ספר, לא היו כיתות, לא היו מורים. אני זוכר שלקחו תלמידות מהסמינר למורים, או קצינות בצהל, קצינות, והפכו אותן למורות, כדי שיסתימו את הפערים האלה. וזה מצחיק היום לומר שבאו יהודי מרוקו עם השכלה לא מי יודע מה, השכלה מינימלית, ספר עממי, חלק גמרו תיכון באליאנס וכו', ופה הבנים שלהם היו הדור הראשון של בורים, כי פשוט למרות חוק חינוך חובה לא למדו. אולי ראוי לציין שבאותה תקופה שעליה אתה מספר, חלק גדול מהאוכלוסייה לא הייתה להם השכלה גבוהה. מי שהיה באותם השנים, אני יודע, לא רק השכלה גבוהה, גם תיכון. היה כמו, אני יודע, אולי BA או... כן, לא רק שלא הייתה השכלה גבוהה, גם לא הייתה השכלה תיכונית, כי השכלה תיכונית הייתה כרוכה בתשלום. בתור עובדה, יש גם לציין, כיום יש אנשי ציבור בכירים ביותר מיוצאי... כן, לא טוב, כי מדינת ישראל עשתה נפלאות בקליטת העלייה, כי היום תושבי הארץ הוותיקים, או אלה שנולדו בארץ לפני קום המדינה, הם מיעוט שבמיעוט בקרב המיליונים של תושבי המדינה. והמדינה קלטה והפכה ערב רב של לאומים ויוצאי גלויות שונות לאנשים פוריים, משכילים, עם יכולות פיתוח טכנולוגיים מרשימים בכל העולם וכו'. מה שהמדינה מבחינה זאת עשתה, אין דוגמה בשום מדינה בעולם שעשתה דבר כזה. מר סגב, לצורך כתיבת הספר, אני מניח שאתה... ראיינתי הרבה אנשים. גם ביקרת באותן הערים שאתה הזכרת לפני כן, אתה ביקרת אישית שם גם כן? אני לא ביקרתי אז אישית. אני ביקרתי במרוקו רק הרבה זמן אחרי שכתבתי את הספר. כן. אבל קראתי כמובן את התיאורים שלי, של האנשים. השליחים מלאי התפעלות מהשליחות שלהם, מרמת האנשים, זה שיתוף הפעולה, הנאמנות לישראל, דברים מדהימים. ואולי כדאי פה להוסיף נקודה אחת שאולי תעזור לתקן את הדימוי שחלק גדול מהאנשים שלא באו ואמרו, קלטנו את האנשים העניים והעשירים הלכו לצרפת. חלק
זה נכון, אבל החלק האמיתי, למה הם לא באו ארצה, זאת הייתה שאלת החינוך. כי להם היה חשוב מאוד, הילדים היו מחונכים במרוקו, הלכו לבתי ספר אליאנס, למדו צרפתית, בתלמודי תורה למדו עברית, ידעו לקרוא ולכתוב עברית, ופה קיבלו מכתבים מהעולים הראשונים שבאו. אין בתי ספר, אין מורים, אין זה, הם הלכו ישר לצרפת. זאת הייתה הסיבה העיקרית, החינוך ולא העושר, החינוך. והיום כמובן זה שונה. מסיגב, תראה, אתה כתבת כ-10 ספרים. 12. 12, אמרתי, כ-12 ספרים בנושאים שונים שאנחנו עוד נשוחח על זה. אבל היה גם ספר אחד שבערך התרחש באותה תקופה של אלי כהן. הספר שלך, בודד... בודד בדמשק. הספר נכתב יותר מאוחר, אבל כמובן זאת הייתה התקופה שאלי כהן נשלח לדמשק. אני לא הכרתי אותו, אבל הוא גויס ביחידה שפעם הייתי מפקד שלה. הוא גויס הרבה זמן אחרי שאני גמרתי את השירות הצבאי. ולמשל הוא בא ארצה רק אחרי מבצע קדש, ואחרי מבצע קדש אני כבר עברתי למעריב, והוא לא גויס ישר אלא כמה שנים אחר כך, כך שהוא לא, אני לא הכרתי אותו ולא ידעתי על קיומו. ידעתי על קיומו רק אחרי שהוא נתפס והובא למשפט ונתלה. זאת הייתה תקופה מאוד סוערת בחיי המזרח התיכון, במאורעות של המזרח התיכון. אולי בדימוי קטן הייתי אומר, זאת הייתה תקופה שדומה במידה רבה לתקופה של היום, למהפכות ולהפיכות שמתחוללות בכל האזור. מדוע? כי האיש שחולל את כל המהומות במזרח התיכון באותה תקופה היה נשיא מצרים גמאל עבדול נאסר. הוא התאחד עם סוריה בפברואר 58, הביא להפיכות חוזרות בסוריה, הביא לזעזועים בעיראק, בירדן, שיסה את הפלסטינאים שהיו עורכים בירדן למרוד במלך ולהתקומם נגדו. הייתה תקופה מאוד סוערת. ומה שיותר חשוב, בגלל האיחוד המצרי-סורי, ישראל הייתה לחוצה במין מלקחיים, מדרום ומצפון, מצד אחד מצרים, מצד שני סוריה. היו תקריות גבול רבות, התנכלות לשייט שלנו בכנרת, פעולות תגמול וכו' וכו'. ולכן, באחת ההזדמנויות, כשהמתיחות בגבול הצפון גדלה, בן גוריון, שהיה אז ראש ממשלה, ביקש יותר ויותר אינפורמציה על מה שנעשה בסוריה ובמצרים, ואפשר להזכיר שמי שהיה ראש אמן באותה תקופה, ראש אגף המודיעין, היה אלוף חיים הרצוג, שאחר כך הפך להיות נשיא המדינה, והוא הטיל על היחידה שמפעילה ומגייסת סוכנים למצוא מיד סוכנים שיצאו לשתי המדינות של הרפובליקה הערבית המשותפת, מצרים וסוריה. וככה יצא אלי כהן לדמשק, ווולפגנג גלוץ, מה שנקרא המרגל על הסוס, למצרים. יצאו בערך באותה תקופה, והם גם נתפסו בערך באותה תקופה, הודות בגלל הציוד סובייטי שעזר לסורים ולמצרים לקלוט את השידורים ולמצוא את
את מקום המחבור וכך ללחות את האנשים וכולי וכולי. אז כמובן אני ידעתי על על לכידתו של אלי כהן. אספתי חומר, אבל אי אפשר היה עדיין אז לפרסם. פורסמו שניים, שלושה ספרים מיד אחרי התלייה, שבעצם לא הכילו הרבה. אני חיכיתי ואני כתבתי את ספרי על בודד בדמשק 20 שנה לאחר מכן, כאשר כבר אפשר היה לספר סיפורים יותר מהותיים ויותר קטעים מהמשפט עצמו. הייתה לי גישה לפרוטוקולים של המשפט, כך שהספר באמת זכה להצלחה. אני יכול להגיד בסוגריים, מכל 12 הספרים שלי, הספר בודד בדמשק, למרות שעברו 20 וכמה שנים מאז שפורסם לראשונה, עדיין נמכר, לא בכמויות גדולות, לא עומדים תורים ארוכים ליד חנויות הספרים לקנות את בודד בדמשק. הם גם תורגמו לשפות אחרות? לא, הוא לא תורגם. אני מקווה שעכשיו, לקראת סוף השנה או בראשית השנה הבאה, תצא מהדורה חדשה מורחבת, עם הרבה יותר פרטים והרבה יותר חומר על על הפרשה הזאת שאפשר כבר יהיה לספר. ולכן יהיה בספר הרבה יותר בשר ממשי, ואני מקווה שאז גם יתורגם לכמה שפות. אולי כמה דברים ש... אמורים אולי גם להיות מפורסמים שלא כל כך ידועים, תוכל לציין. מהתקופה של אלי כהן? כן. כן, אני יכול להגיד קודם כל שמבין המרגלים הישראלים, אנחנו לא קוראים להם מרגלים, אנחנו קוראים להם לוחמים. נכון. מבין הלוחמים הישראלים בארצות ערב, אין ספק שאלי כהן היה משייך בו ומעלה. ראשית, משום שהוא היה אדם משכיל. הוא גמר תיכון במצרים, באלכסנדריה, תיכון צרפתי, אז דיבר אנגלית וצרפתית ועברית, אבל יותר חשוב, הוא גם היה סטודנט שנה ראשונה בפקולטה להנדסה באוניברסיטה של אלכסנדריה. זאת אומרת, הוא היה אדם רחב אופקים, משכיל, עם עיניים חדות, והוא חדר במהירות רבה מאוד לצמרת של השלטון הסורי, גם לממשלה וגם לפיקוד הצבאי. היו לו חברים בצבא שלקחו אותו לבקר במחנות של הצבא. הוא הצטלם פעם אחת בקוקפיט, במושב של מטוס קרב סורי, בבסיס צבאי סורי, עם מדים של טייס סורי. זה דבר מדהים. אף לוחם ישראלי בשום מדינה ערבית לא הגיע למעמד הזה שלו. לכן גם אף לוחם ישראלי לא הוצא להורג, כי הבושה של הסורים הייתה כל כך גדולה שאדם כזה הצליח להישתל בתוך תוכם, בתוך הצמרת, גם המדינית וגם הצבאית, ולהגיע להישגים כאלה שהם היו חייבים להעלים אותו מהעולם. פשוט לכן גם לא היה סיכוי. כל המאמצים שנעשו, כולל ניסיונות לחטוף את קרובי המשפחה של נשיא סוריה ובמשט טיול באירופה וכל זה, זה יהיה בספר הבא. במהדורה החדשה, זה איננו בספר הקודם. נעשו ניסיונות לחטוף קצינים סורים. לא היה סיכוי, כי הבושה של הסורים מההצלחה של החדירה של אלי כהן הייתה כל כך גדולה, שהם היו צריכים להעלים אותו מעל פני האדמה. למה? כי אפילו אם היו שולחים אותו למעצר 20 שנה, כעבור 20 שנה יצא ויספר את הסיפורים שלו מפיו, לא יכלו להרשות לעצמם את זה. ולכן דינו היה למות, ולכן היה
העסק היה ממש עבוד, למרות שעשו מאמצים עצומים. המדינה ראתה לעצמה לעשות את כל האפשרי, ומכל מיני זוויות. מכל מיני זוויות. הזכרתי, תכננו לחטוף אנשים, תכננו לחטוף קצינים בתור, היו מוכנים לתת מודיעין לסורים, מודיעין רגיש מאוד על ניסיונות הפיכה נגד המשטר. לא רצו לקבל את זה, למרות שהיה למשטר אינטרס לקבל חומר כזה כדי למנוע הפיכה. לא, אנחנו נסתדר ואנחנו לא נשחרר את אלי כהן. מאמצים בינלאומיים, אפיפיור, נשיא צרפת, ראשי ממשלות, מי לא התערבו. לא היה סיכוי. התגנבה אליי איזו ידיעה ש... על בסיס הספר שלך עומדים להסריט סרט. כן, זה נכון. חברה אמריקאית קנתה את הזכויות של הספר, על הספר, והם עומדים לעשות סרט עלילתי, לא דוקומנטרי. לכן גם לא תהיה לי שליטה מה הם עומדים להציג. הדבר היחידי שיזכיר אותי, שבסרט תהיה הודעה מבוסס על הספר של. כמה מבוסס? 10%, 50%, 80%. אין לי שליטה על זה. הם יעשו את הסרט, וזה יהיה סרט אמריקאי. בשנה הבאה זה עומד? קרוב לוודאי שזה יהיה בשנה הבאה. יעלה על המסכים. כן, ויסריטו את זה, ידוע לך שם. בארצות הברית? כן. כבר יודעים גם מי היו השחקנים? לא, הם עכשיו בתהליך של בחירת השחקנים, וזה כמובן תלוי בכמה כסף הם גייסו. אני יודע שהם ניסו להשיג את ג'ורג' קלוני, שישחק את הדמות של אלי כהן. אילו היו מצליחים, אז היה כבר חלק גדול מההצלחה של הסרט. אבל הסכום שהוא ביקש, הם לא יכלו לעמוד בו. והם מחפשים שחקנים אחרים שהתקציב של הסרט יוכל לשאת. אני חושב בתור הדמות של אלי כהן, היינו יכולים להציע להם כמה שחקנים טובים משלנו. לא, הם לא רוצים סרט ישראלי. זה סרט אמריקאי. זה יהיה סרט אמריקאי עם כל הדברים שאמריקאים יודעים לעשות בסרטי עלילה. וזה יהיו דברים בוודאי שהם לא מדויקים, אבל שהם דרמטיים. סרט עלילתי תמיד. בדיוק, זהו. כן, ועד היום לאלי כהן יש פה משפחה שגרה בהרצליה. נכון. אשתו, נדיה, ויש לו שתי בנות? שתי בנות ובן. ובן. כן. אם כך, מסגף, נחזור לשליחות שלך השנייה בפריז. כן, זאת הייתה שליחות יותר דרמטית, כי התקופה הייתה יותר דרמטית. קודם כל, ההפיכה בצרפת שהביאה לעלייתו של דגול. ואני הייתי עד לכל ההתרחשויות, ובמסיבת העיתונאים הראשונה של דגול, נתמזל מזלי והשליש שלו, השליש הצבאי, כשאני באתי ורשמו כל אחד מי מגיע, ואני אמרתי, אני מישראל, אומר ישראל, מקום חשוב מאוד בשבילנו. ישבתי בשורה הראשונה מול דגול. כפי שאתה יושב מולי כרגע, כך ישבתי מול דגול בשורה הראשונה. והופיעה אז תמונה של מסיבת העיתונאים, עם אני מול דגול. ובפרובינציאליות של אותם הימים, מעריב פרסם את התמונה
דה גול עם הכתב שלנו בפריז. לא הכתב שלנו בפריז עם דה גול, אלא דה גול עם הכתב שלנו בפריז. כן. זאת הייתה הפרובינציה של אותם הימים. אז גם עליית שלטון הגיעה מפנה ביחסים עם ישראל. כן, ופה באמת היו לי שני מאורעות שלפעמים אתה אומר שעיתונאים יכולים לקלוע למטרה יותר טוב מפקידים של משרד החוץ. אחרי שאלג'יריה זכתה בעצמאות, דגול מינה ועדה כדי להמליץ על דרכי הפעולה של צרפת במזרח התיכון. והוועדה בראשות שר המסחר והתעשייה המליצה להתרכז במפרץ הפרסי בגלל אוצרות הנפט וכל הדברים האלה, שזה שוק עצום לתעשיית הנשק הצרפתית וכולי וכולי. ואני זוכר שכתבתי מאמר גדול שזה מבשר על תפנית, זה היה ב-63, תפנית ביחסי צרפת ישראל. והשגריר באותה תקופה היה ולטר איתן, קרא לי ואומר לי, שמואל, אתה מטעה את הציבור בארץ, וזה לא נכון. אני קיבלתי הבטחות שלא יהיה שום שינוי ביחס של צרפת כלפי ישראל. ולצערי, כן הביא לשינוי הדרגתי החל מ-63. בכל ספרי ההיסטוריה מופיע התפנית ערב מלחמת ששת הימים ב-67, אבל הסימנים היו כבר החל מ-63, 64. הפעמונים כבר צלצלו. אז הפעמונים צלצלו. כשפתאום מגיע מלך ירדן לביקור רשמי בפריז, סגן נשיא מצרים מגיע לביקור רשמי בפריז, נשיא צרפת שולח שרים לבקר בקהיר אצל נאסר וכל זה. זה לא היה סתם, זה לא תיירות, זה פעולה מדינית, זה היה דבר אחד. דבר שני היה הרבה יותר משמעותי. כשאני הייתי באלג'יריה, היה לי קשר. זאת אומרת, אתה... נסעתי מפריז לאלג'יריה לפני העצמאות. כן. והיה לי קשר למזכיר הממשלה הזמנית האלג'ירית, שהם היו כולם מקורבים ל-FLN, למחתרת. המחתרת האלג'ירית. ובביקור האחרון שלי, ממש ערב העצמאות, ואני הייתי ביום שהאלג'יראים באו לקבל את השלטון מהצרפתים באופן רשמי, בראשון ליולי 1963, הייתי באלג'יריה. מזכיר הממשלה הזמנית אומר לי, מיד כשבן חדה, שהיה ראש הממשלה הזמנית, נוחת באלג'יריה, תהיה ישיבת ממשלה ראשונה, ואנחנו מודיעים על שני דברים. הצטרפות לליגה הערבית, כביטוי לתודה לנאסר על העזרה למורדים באלג'יריה, ודבר שני, אי הכרה במדינת ישראל. וזה הופיע בכותרת ראשית. רק כעבור שבועיים כשחזרתי לפריז, וחזרתי כי הייתי מוכן להישאר יותר זמן, לראות את הממשלה האלג'יראית, איך היא מתארגנת לחופש ולעצמאות וכו', אבל המוסד קיבל הוראה להוציא את כל הישראלים, כמובן עיתונאים, אבל גם כאלה שהיו בכיסוי, להוציא את כל הישראלים מאלג'יריה. ואני חזרתי לפריז, ובקושי הגעתי, קבל טלפון מהשגרירות. שמואל עזרא דנין,
נמצא בפריז והוא רוצה לראות אותך באופן דחוף. והוא יציין מה היה אז תפקידו. היה היועץ של שרת החוץ גולדה מאיר. ויועץ בכיר לענייני מזרח תיכון וכו'. הוא טיפל בקשרים עם איראן, והוא היה אמור לטפל בקשרים עם אלג'יריה. ואני אומר, עזרא פה, אני מכיר אותו כמובן היטב, זה נפגשתי איתו. והוא אומר לי, שמואל, אתה גרמת למשרד החוץ בושה גדולה. אני אומר, מה, במה? הוא אומר, לפני שאלג'יריה זכתה בעצמאות, היועצת המדינית בשגרירות יעל ורד, שאותה הכרתי היטב, מזרחנית, היא עמדה בקשר עם הפלג המדיני של ה-FLN באירופה. והפלג המדיני באירופה אמר לה, אנחנו מכירים ישר בישראל, ואנחנו רוצים סיוע רפואי, חקלאי, מיד בהתחלה, לעשות רפורמה אגררית וכל הדברים האלה. והגיע משלחת בראשותו של עזרא דנין לפריז, שכהכנה שהממשלה הזמנית תזמין אותם תבקש סיוע מישראל, והם ייכנסו לארציה. ופתאום הכותרת שלי במעריף, אי הכרה בישראל, עומדים להכריז באופן רשמי אי הכרה בישראל. וכמובן הייתה תדהמה, הגיעו רופאים מהארץ, הגיעו אגרונומים, הגיעו חקלאים לעבודה מעשית. משלחת של למעלה מ-30 איש. גרו במלונות בפריז 3-4 ימים וחיכו לצאת לאלג'יר. אני אומר, אתה גרמת למשרד החוץ בושה גדולה. איך הגעת לזה? זה היה מנוגד לכל הדוחות שהם קיבלו מיעל ורד בפריז. אמרתי, עזרא, הסיבה היא פשוטה מאוד. היה לה קשר עם הפלג המדיני של ה-FLN, שהוא לא קובע. הפלג הצבאי, אנשי בן בלה ואחרים, הם שקובעים. והם שהחליטו שזה לא יהיה, כי א', הם היו גולים בקהיר. הם קיבלו סיוע צבאי מקהיר, קיבלו כסף מקהיר. אז כמובן, היה טבעי שהם, בתור הכרת תודה, דבר ראשון יודעו, הם מודים למצרים ולא מכירים במדינת ישראל. היה טבעי. ואת הקשרים האלה, יעל ורד, אסור היה לה לפתח עם הפלג הצבאי, כי אתה יודע מה שהיה, הפלג הצבאי מורדים ומשל צרפת אסרה כל מגע איתם וכולי וכולי. אז היא נפגשה רק עם הפלג המדיני, בז'נבה, במלונות בפריז וזה. זה לא, זה בכלל לא שיחק. הפלג הצבאי הוא שקבע, ובאמת זה מה שקרה. הם הודיעו החלטה... כמה זמן זה התרחש שהם הודיעו את זה? למחרת. ממש. בראשון ליולי הם נכנסו לאלג'יריה, ואני זוכר שאני הייתי בשדה התעופה, ובשערה גדולה כל השערה נסעה לתוך העיר אלג'יר, והיו מראות מזעזעים. מזעזעים כמי שעבר את מלחמת העצמאות הישראלית, לראות את השוני בין מלחמת העצמאות הישראלית להכרזת עצמאות אלג'יראית. אנשים בתוך השיירה היו פוצעים את עצמם, הולכים על הקירות בדם, כותבים סיסמאות בדם שלהם על הקירות. זה דברים שאתה לא יכול לתאר. ובשבילי הניגוד הזה בין החגיגות ברחובות של תל אביב, כ"ט בנובמבר, לבין מה שאני רואה פה באלג'יר, הניגוד הזה היה פשוט בלתי נתפס, בלתי נתפס. אבל זה מה שהיה. אז זאת הייתה תקופה מאוד מאוד סוערת, ואני מאוד שמח שאני
יצא לי להשתתף באירועים האלה. ודבר אחר שהייתה בתקופה הזאת של 61-63, שהייתה לי זכות גדולה לראות את דגול מעניק לווינסטון צ'רצ'יל את אות ההצטיינות הבכיר ביותר של צרפת, שבסך הכל היו 300 איש, שזה היו לקומפניון דה ליברסיון, העמיתים של השחרור. זה דגול ואנשים שהיו איתו בקומץ הקטן שהקימו את צרפת החופשית. אז זה נקרא האות של הקומפניון דה ליברסיון. וה-301 היה ווינסטון צ'רצ'יל. והיה טקס מרגש מאוד באליזה, ואני בתור עיתונאי כמובן הייתי שם, וראיתי את ההרצה של דגול לצ'רצ'יל. וצ'רצ'יל, למרות זקנתו וחריפותו, הוא היה מרשים ביותר. זו הייתה חוויה שאתה זוכר לכל ימי חייך, ממש. זה התנהל באיזו שפה? בצרפתית, ודאי. כן. זה תרגום לאנגלית לצ'רצ'יל? לא, צ'רצ'יל הבין צרפתית. לא, כן, לא היה צורך. הוא ענה באנגלית, אבל לא היה צורך לתרגם לו. ואז חזרתי ארצה, ובתקופה בין סוף 63 עד 67, הייתי בשליחויות שונות של מעריב. אבל עוד קודם לכן, כתבת ספר הקשר המרוקני. לא, הקשר המרוקני זה מאוחר. אני כתבתי את מבצע יחין, ואת זה הזכרתי. נכון, והקשר המרוקני רק בשנה שעברה. השלמה. זאת השלמה של... השלמה יותר גם על החלקים המדיניים שמבצע יחין לא טיפל. אז זה היה יותר. אבל בתקופה בין ל... אני ארגנתי באמצעות השגרירות האמריקאית משלחת קטנה של 5 עיתונאים ישראלים שנסענו לווייטנאם ב-65. ובשובי פרסמתי, ואני גאה על זה, את הספר היחידי בעברית על מלחמת וייטנאם. יש בעולם מאות רבות של ספרים על וייטנאם, מלחמת וייטנאם, בצרפתית כמובן מאות, אבל גם באנגלית. הספר היחידי בעברית, הספר שלי, שנקרא... ליקוט, קובעתי, ליקוט החומר, פגישות בקשר לספר הזה, תמצית תוכנו. אני, קודם כל, הבסיס של הספר היה הביקור שלי בווייטנאם. בהערת ביניים, כשמשה דיין יצא לווייטנאם ואחר כך כתב סדרת מאמרים במעריב ובעיתונות הבינלאומית על הביקור שלו, כל הזמן, לפעמים פעמיים ביום, לפעמים פעם ביום, לפעמים 3 פעמים ביום, משה דיין היה מטלפן, שמואל, פרט זה וזה, תגיד לי מה היה בדיוק, תאריך, אתה יודע, פה, שם, מה אתה יודע על המקום, כל מיני. אבל זה היה טבעו של משה דיין, הוא היה מאוד אובססיבי. כשהיה צריך אותך, היה מסוגל להטריד אותך פעמיים ו3 פעמים ביום, לא צריך אותך, אתה לא תשמע ממנו שנה. לא מכיר אותך. לא מכיר אותך בכלל. וכעבור שנה, שוב זקוק לך, מטלפן, כאילו לא קרה שום דבר מן התקופה. זה היה דיין. אז אני כתבתי את הספר, קודם כל היה מבוסס על רשמי ביקור שלי בווייטנאם. ואחת ההתרשמויות הגדולות שלי הייתה הצבא של עיתונאים אמריקאים שהיה במקום כמעט ולא יצאו לחזית. החיים בסייגון היו מאוד נעימים. היו 2 תדרוכים ליום של הצבא,
צבא, חיל אוויר, חיל הים, על פעולות שונות. ומזה הם בנו את כל הסיפורים. אבל לעשות ממש זה לא היה. לעומת זאת, אנחנו הישראלים היינו חמישה, כל אחד יצא למקום אחר. אני שכבתי במערבים יחד עם חיילים אמריקאים, ליד הג'ונגלים ולכל זה, בלי שום איסוס. ככה הבינותי את התפקיד שלי, אם אני מסייר בארץ שהיא במלחמה, אז אתה עושה בדיוק מה שזה. אז שכבתי במערבים עם חיילים אמריקאים. הייתה לי חוויה די לא סימפטית, אפשר להגיד, בדיעבד. במקום שאני הייתי עם יחידה אמריקאית, הם תפסו שבויים. בשירות הצבאי שלי בעבר, אני הייתי מפקד של קורס לחקירת שבויים. לא ידעתי הרבה, אבל ארגנו, צריך לחקור שבויים, אז ארגנו קורס לחקירת שבויים. אז היה ברור, יש את המבדיל בין לחקור שבוי לחקירה טקטית מיד, מה שם היחידה שלך, המפקדים שלך, הקצינים שלך, נשק שיש לכם וכו' וכו' וכו'. חקירה יותר יסודית, אתה שולח את האנשים לעורף. חקירה טקטית במקום, לוקחת שעה, שעה וחצי, מקסימום. זה היה עינוי לראות, ביקשתי ונוכחתי בחקירת שבויים בווייטנאם. זה היה ממש מדהים. הקצין האמריקאי לא דיבר וייטנאמית. אז הוא היה זקוק לחייל מצבא דרום וייטנאם, לחקור את איש הווייטקונג מצפון וייטנאם, וככה זה היה הולך. האמריקאי אומר לו, תשאל אותו כך וכך. הוא שואל, אומר לו באנגלית, הווייטנאמי או שהבין או לא הבין, שואל את הווייטקונג בווייטנאמית, חוזר, מחזיר. לא, האמריקאי אומר, לא, זה, לא לזה התכוונתי. תשאל אותו עוד פעם למה הוא מתכוון. בקיצור, חקירה של בארץ, גם היום, חקירה טקטית לוקחת חצי שעה, שעה מקסימום, ואז אתה שולח לעורף מחנה שבויים. לקח 4 שעות. זה היה אחד הדברים גם שסיפרתי למשה דיין. מדוע? כי בקורס של קצינים גבוהים בצה"ל, באותה תקופה, דיין היה חניך באותו קורס, למרות שהוא כבר היה אלוף, יחד עם בנימין גיבלי, שהיה ראש אמ"ן, מפקד ישיר שלי. ואני מספר, אנחנו חוקרים ומנסים להוציא את האינפורמציה הזו. ואז דיין שואל אותי, מה זאת אומרת מנסים להוציא ממנו אינפורמציה, ומה אם הוא לא רוצה לדבר? אז בנימין גיבלי התערב, אומר לו, משה, אל תציק לו, זה קורס ראשון, אין לנו עוד ניסיון. תקבל מה שהוא אומר לך. אחרי זה אנחנו נלמד את כל הזה. אז האפיזודה הזאת במוח, כשמשה דיין נסע אחר כך לווייטנאם, אז אמרתי לו, משה, תשתדל לבקש להיות נוכח בחקירת שבויים. אתה זוכר? הוא אומר, ועוד איך אני זוכר? ואמרתי לו, תהיה לך חוויה לראות, והוא אומר לי, ספר לי מה. אז אמרתי לו, לא דובר את השפה, מתרגם לווייטנאמי, הווייטנאמי אוי. כרגיל במקרים כאלה, העברה משפה לשפה, ובחזרה, אז חלק נשמעת, חלק מוסיפים. ואתה לא מבין, בדיוק. זה לא אותנטי. זה לא אותנטי, בדיוק. אז זהו, אז זה היה. אבל גם זכור לך אותם המקרים, גם שימוש באמצעים אחרים מחוץ לדבר. למשל, היה נושא אחד שהם לא היו מוכנים לדבר. קיבלו הוראה לא לדבר.
האמריקאים בווייטנאם. וייטנאם, צפון וייטנאם, קיבלה טילים נגד מטוסים SA-2 שהמצרים והסורים קיבלו. וביקשו אותנו, לפני שנסענו, תשתדלו אם אתם יכולים לקבל אינפורמציה מהאמריקאים, כי הם לחדו כמה סוללות כאלה. לדבר מה, מי, איך. קלאסיפייד, סודי, לא מוכנים לדבר. אבל כאמור, כשחזרתי, אז כתבתי את הספר, והיה שם פרק שנקרא מלחמת וייטנאם והיהודים באמריקה. שפגשנו חיילים, יהודים, אמריקאים, בצוללות, בשדה, בכל המקומות האלה, ובכל מקום היה גם רב צבאי. ולמשל, על נושאת מטוסים, הרב אומר, אני בהחלט פה מקיים תפילות, ובאים מלאכים לתפילות. ואני אומר, אבל פה מקום קטן, זה אומר, אנחנו מתחלקים. חלק הכנסייה וחלק אנחנו. זאת אומרת, יש שעות שמתאמים ביניהם, מתי זה כנסייה, מתי זה בית כנסת. ואני כתבתי את הדבר הזה על וייטנאם והיהודים, שפגשנו חיילים יהודים, ממלאים את חובתם למולדת האמריקאית ונלחמים, ובשבילם הדבר הכי טבעי וכל זה. הפרק הזה תורגם על ידי האמריקאים, וזה מופיע ברשומות הקונגרס האמריקאי. זאת אומרת, זה ככה נתן... בעל משקל. בעל משקל. אז כאמור, חזרתי, ואני מאוד בהחלט גאה על זה. את ההקדמה כתב לספר על וייטנאם, כתב רונן מציני, שהיה אז גם פרשן מדיני בכל ישראל, אבל גם לימד באוניברסיטה לימודים של דרום מזרח אסיה ואסיה בכלל. ואז הוא כתב את ההקדמה, ובמשך כמה שנים הספר, מי שלמד לימודי אסיה באוניברסיטה העברית, זה היה הספר היחידי שהוא יכול היה לקרוא בעברית, על המלחמה, על הרקע, הרקע המדיני וכל הדברים האלה. מה גם שהמורה היה רונן מציני שכתב את ההקדמה, אז כמובן הוא היה... הסגל ידוע על החקירות של האמריקאים. אני שאלתי אותך קודם אם בנוכחותך, כשהיו חוקרים, האם השתמשו גם... באמצעים אחרים, בעינויים. לא, זה לא היה מקום להשתמש בדבר כזה. כי בחקירה טקטית, גם בצהל, גם בכל הצורות האחרים, החקירה היא מאוד שטחית. כל מה שאתה רוצה לדעת, את היחידה שנלחמה, המפקד שלה, סוגי הנשק שלה, אם מלבד הרובים, בכל זה יש נשק כבד יותר, ארטילריה, מרגמות או משהו דומה לזה. ואז אתה גומר את זה ומעביר את השבוי לעורף. ושם, אם יש צורך, אז יש חקירה יותר יסודית. אני לא יודע באיזה אמצעים הם השתמשו, אני לא נוכחתי בחקירה כזאת. נוכחתי רק בחקירה טקטית בשדה, מפני שפשוט הייתי במקום. כי הייתי עם חיילים, הייתי במערבים איתם וכל הדברים. כל זה שאתה שכבת במערבים, זה היה בג'ונגלים, איפה? כן, בוודאי. היה במערבים, בג'ונגלים, למשל עוד אפיזודה מאותם הימים. בגלל עובי הג'ונגלים, חיילים אמריקאים, המפקדים, היססו לשלוח אותם פנימה, לעומק, מפני שאם היו התקלויות והיו נהרגים, למחרת יש כותרת בעיתונות באמריקה, חייל, עוד חייל נהרג, עוד חייל ממיזורי, עוד חייל מלוס אנג'לס נהרג פה. והיו העיתונאים של כל העיתונות באמריקה. היו
הייתה נגד. נגד, והייתה אווירה, אז מפקדים השתדלו להימנע מלשלוח אנשים. במקום זה, היה ירי ארטילרי מאוד מאוד צפוף, שזה עלה הון תועפות, וכמובן שאלו איך זה אצלכם קורה. אמרתי, אתם מדינה עשירה, יכולים להרשות לעצמכם. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו ירי כזה צפוף וממושך כדי לשלוח פטרול פנימה, כי זה לא ככה. וגם אין לנו ג'ונגלים. וגם אין לנו ג'ונגלים. לא, אבל יש לנו כפרים, יש לנו זה. אנחנו לא עושים את זה. אז זהו. ואז אתה חזרת לארץ? אז חזרתי אז לארץ, כאמור, כתבתי את הספר, ולמעשה כבר הייתה תקופה של מתח. זו הייתה תקופה שאלי כהן נתפס, זו הייתה תקופה של מתיחויות בגבול, זו הייתה תקופה של מעורבות סובייטית גדלה והולכת יותר בסוריה מאשר במצרים. ודרך אגב, בקפיצה, גם היום אתה רואה שהסורים, הרוסים, מאוד רגישים לגבי מה שנעשה בסוריה, יותר מאשר היו רגישים לגבי מה שנעשה במצרים. אולי בגלל זה שהיא יותר קרובה אליהם, ויש להם בסיס ימי בלטקיה, וכל זה, הם מאוד רגישים. ונשק שלהם. ונשק שלהם, והזהירו את המערב. הם לא יתמכו במעורבות צבאית נגד סוריה, מה שנאטו עושה נגד לוב. הם לא יסכימו לדבר הזה. ולכן זה גם ככה זה נמשך. אתה היית אומר שהיו לך קשרים מלפני זה עם אנשים, עם קצינים בצבא. זה הקל אליך כעיתונאי? בוודאי, בוודאי. בכלל, עיתונות זה דבר שהוא בנוי על קשרים ועל יחסי אמון. אז ברור, כשאתה בא מתוך המערכת ואתה מכיר את כל הקצונה ואתה בן הדור שלהם, אז אני הכרתי את כולם. משה דיין, כמובן, שמעון פרס באותה תקופה, זה בני אותו דור, בני אותה שכבה שצמחה והקימה את המדינה, ואתה מכיר אותם, והם מכירים אותך, ויש יחסי אמון, ויודעים מה אתה מסוגל לעשות, מה אתה לא מסוגל לעשות. לכן, כמובן שזה עוזר הרבה מאוד, אין בכלל ספק. הייתי אומר שבמידה רבה ההדלפות, אם היו, א', היו מעטות, בניגוד למה שקורה עכשיו. ואם היו מעטות, היו מכוונות למטרה מסוימת. לא כדי לנגח את המפלגה האחרת, אלא כדי להטעות יותר את המצרים או את הסורים או את הזה. יותר הדלפות שמכוונות לתכלית מדינית. וזה מה שהיה. אבל כמובן, אתה מסתייע בקשרים שלך עד היום. ‫מיקויות מיוחדות? ‫לא, ביוון? לא. ‫מה? ‫לא. ‫לא גיסו אותך למשימות? ‫מר סגב, סיפרת על שובך מפריז ‫והשליחות העיתונאית ‫עם עוד ארבע עיתונאים ישראלים ‫לבייטנאם, כתיבת הספר. אנחנו מתקרבים עכשיו לימי המעצור בתעלת סואץ, נאצר, השלטון של נאצר, ערב יום מלחמת ששת הימים. בבקשה. כן, זאת הייתה באמת תקופה מאוד מאוד מתוחה. הייתה הרגשה של כוח אצל נאצר,
חשב שהאיחוד שלו עם סוריה נתן לו יכולת להפעיל מין תנועת מלקחיים נגד ישראל מצפון ומדרום. התגרה באופן קבוע בישראל גם בדרום על ידי שיגור חוליות של פדאינים ליישובי הדרום, בעיקר יישובים של עולים חדשים שלא היו מספיק מאורגנים מבחינת הגנה על המקום וכו' וכו', וגם התקריות בצפון שהיו מאוד משמעותיות, ושהתקריות בצפון היו יותר מהותיות גם, כי מצד אחד היה מאבק על המים, על ים כנרת, על הזכות של הסורים או אי זכות של הסורים לפעול לדוג בכנרת ולהיות שותפים בדגה של הכנרת, וגם על האזורים המפורזים שהיו על גבול ישראל סוריה, ושהם ניסו לשמר אותם ואנחנו ניסינו להשתלט עליהם על ידי אזרוח האזורים המפורזים. כי אנחנו טענו, ובמידה רבה של צדק אז, שפירוז האזור מבחינה צבאית אין פירושו שאנשים לא יכולים לגור ולחיות ולטעת עץ ולנהל חיים אזרחיים רגילים. ועל רקע הדבר הזה, האתגר הכפול, מצד אחד זכויות שייט בכנרת ואזרוח האזורים המפורזים, היו כל הזמן פעולות חבלה ופעולות נגד. באותה תקופה קם ארגון אל-פתח של יאסר ערפאת, והמודיעין הסורי הפך אותו ממש לזרוע של המודיעין, ציידו אותו באינפורמציה, ציידו אותו בתעודות, נשק, אימונים וכדומה, כך שהייתה מאוד מאוד תקופה מאוד קשה, וזה הוביל בסופו של דבר למלחמה. במלחמת ששת הימים אני שימשתי ככתב צבאי של העיתון, ואני זוכר את החוויה הנרגשת שלי כאשר 3 שעות אחרי המלחמה, פרוץ המלחמה, טלפנתי לאשתי, וגרנו בשיקון צבא הקבע בדרך השלום ביד אליהו, קומה שלישית בלי מעלית, עם תינוק שנולד רק לפני שנה, שנתיים, 65. ולעלות ולרדת 3 קומות כאשר אתה נושא את התינוק על הידיים, עם ילד קטן, יותר גדול, ביד, זאת הייתה חוויה לא נעימה. ואני זוכר את ההתרגשות שלי ש3 שעות אחרי פרוץ המלחמה, טלפלתי ואמרתי לה, מירי, אל תרדי יותר למקלטים. מה? תשמעי מה שאני אומר לך, אני יודע מה שאני אומר לך, אני אוהב אותך, אני אוהב את הילדים שלי, אני לא מסכן אותך, אל תרדי יותר, אני לא יכול להגיד יותר. מה היה הרקע או הסיבה לטלפון? כן, אבל הכל היה בסודי סודות, אבל בניגוד לכתבים הצבאיים האחרים, אני גם הייתי הכתב לעניינים ערבים של העיתון, ואני גם האזנתי לשידורים, בעיקר האזנתי לשידורים של כל ישראל בערבית, כי רדיו קהיר ורדיו דמשק שידרו תעמולה, אנחנו מתקדמים ואנחנו פה, אנחנו שם, ואנחנו בדרך לבאר שבע, כל מיני סיפורים שהרטיטו והפחידו אנשים. וכל ישראל בערבית שהיה המשקל שכנגד. בדיוק 3 שעות אחרי פרוץ המלחמה, 300 מטוסים מצרים הושמדו על הקרקע, בכך חוסל חיל האוויר המצרי. אז קודם כל, טלפנתי לאשתי,
ומיד אחרי זה טלפנתי למעריב ואמרתי, זה הסיפור, ולפי החוק, לפי החוקים של הצנזורה בארץ, ברגע שיש דבר שהוא משודר או נכתב, אתה לא יכול לפסול. אז שידור בכל ישראל בערבית זה כבר מקור. ומעריב יצא כותרת גדולה מאוד. הוא שומת חיל האוויר המצרי על הקרקע, וזה וזה. הייתה תדהמה במטכ"ל, כמובן. ומיד הטילו צנזורה אחרי זה. אי אפשר היה לפרסם שום דבר ממה שכל ישראל בערבית הודיע לסורים ולמצרים. אבל הסקופ של המלחמה היה שמעריב היה העיתון היחידי ששלוש שעות אחרי זה הוא יצא בהוצאה מיוחדת, חיל האוויר המצרי. טוב, אז כמובן היו רגעים מאוד מאוד, מצד אחד מרגשים, מצד שני מעציבים. כמובן שאתה עם יחידות, כל יום היינו, דובר צה"ל היה לוקח כל יום לזירה אחרת, למצרים, לסורים, לירדנים, לכל זה. את הידיעה על שחרור העיר העתיקה ושמות הגור הגיע לכותל, קיבלנו באל הריש, בסיני. ואני לא מתבייש להודות אפילו היום, הרבה שנים אחרי זה, אני פשוט פרצתי בבכי. ההתרגשות הייתה כל כך גדולה, שחרור ירושלים ולהגיע לכותל. עד אז הייתי פעמיים בכותל המערבי, בסך הכל. עכשיו, הכותל. אז, וזאת הייתה באמת מלחמת בזק של שישה ימים. היה אחרי זה דבר מאוד מעניין. בערך שבוע או ארבעה ימים אחרי הפסקת האש. כי נלחמו שישה ימים, גמרנו, כבר לא היה מה לכבוש. את מצרים לא רצינו לכבוש, את סוריה לא רצינו לכבוש. אז היה את הפסקת האש. בא אליי צבי צור, צ'רה, שהיה לא רק מגד שלי במלחמת העצמאות, גדוד 54, אבל הוא היה עוזר של שר הביטחון. היות והוא לא היה חבר כנסת, אז אי אפשר היה לקרוא לו סגן שר, אבל בעצם הוא היה סגן שר. בא אליי הביתה בבוקר השכם, אומר לי, שמואל, משה רוצה שתבוא להיות הדובר שלו, דובר משרד הביטחון, דובר שר הביטחון. אמרתי לו, צ'רה, אתה יודע, אני אוהב את משה, אני כמובן גאה שהוא מציע לי את התפקיד, אבל אני לא יכול לקבל. הוא אומר, למה? אמרתי, לפני יומיים אני חתמתי על חוזה עם הוצאת טברסקי, שאני כותב ספר על המלחמה, ואני מחויב בחוזה. הוא אומר, אנחנו נדאג לזה. אמרתי, לא, אני רוצה לכתוב את הספר. אני מוכן לבוא אחרי שאני אגמור. חודש. בחודש תגמור? אמרתי, בחודש אני אגמור. גמרתי כמור שלושה שבועות. מה אתה אומר? כי, כן, כי זה הכל היה טרי בראש. הייתי, כמעט ולא ישנתי, הייתי קם בשתיים בבוקר, כותב פרק, בשש בבוקר במעריב, גומר ב-12, ב-1, חוזר לגמור זה וזה, להכתיב, אז כתבתי בכתב יד. עד היום אני לא כותב, במקום הכתיבה בעברית. אני כותב במחשב, באנגלית, כי מפריז או מניו יורק או מזה, אני לא יכול לכתוב ביד. אז הייתי חייב ללמוד לכתוב קודם על מקום הכתיבה, אחר כך על מחשב. עד היום אני כותב רק במחשב באנגלית, לא בעברית. אז אומר, אני נורא מצטער, הוא אומר. אתה יודע שאני לא מבין את זה? משה עוד פחות יבין, אמרתי. יש דברים שאתה
לא יכול, אתה צריך להחליט. ואני רוצה לכתוב את הספר. אם לא הייתי רוצה לכתוב, אומרת, בסדר, אני אכתוב יותר מאוחר. מה יכול להיות? ואני לא מצטער שאני דחיתי את ההצעה. א', אצלו לא היה לעבוד. יום לכמה זמן. לא רק זה, אצל משה דיין לא היה לא יום ולא לילה. זאת אומרת, אין חיי משפחה יותר. אני אישה עם שני ילדים, ילד בן שנתיים, שרק עכשיו נולד. אתה לא יכול, גם ככה היה קשה מאוד. אבל לפחות אני בבית. אני מגיע, גומר, עוזר, הולך לישון שעתיים, פחות, שלוש שעות. קם, לוקח כדור של כדורי מרץ, וככה זה היה, קרוב לחודש ימים, גמרתי את הספר. חשופים לא, זה היה. אדם. חשופים בצריח היה של שבתאי טבת, ושלי היה סדין אדום. נכון. אלה היו שני הספרים שהיו הבסט סלר של המלחמה. הספר של שבתאי טבת נמכר יותר, זה נמכר אז 50,000 עותקים, שלי 45,000. בתנאים, במספר האוכלוסייה של אותם הימים, זה היה בסר עולמי. Yeah. אז, ובאמת הייתה הצלחה גדולה לספר. מבחינה כספית, אני לא צריך להגיד לך yeah. שום דבר, אבל הספר תורגם לצרפתית, וזאת הייתה מקור הכנסה יותר טוב. וגם שמה נמכר... נמכר היה בסלר גם כן. כן? Yeah. כן, היה... נמכר יפה מאוד, וזה בעצם היה... מה היה כותרתו בצרפתית? מה? כותרתו של הספר. לגר דה סיז'ור, מלחמת ששת הימים. ואז, מיד אחרי זה, עשיתי את אחת השטויות הגדולות בחיי. משרד החוץ ביקש ממני לצאת בשליחות הסברה לארצות הברית. ושלושה שבועות, והעיתון הסכים. ונסעתי להרצות בכל מיני מקומות. בניו יורק דיברתי עם הקונסול הכללי של ישראל, אז היה לי חבר, שהוא עדיין חבר, אבל הוא כבר... אתה תפגוש אותו, אתה תגיד, זה לא יכול להיות אנשים באותו גיל, ויש כזה שינוי. אני מדבר איתך שוטף ומדבר למצלמה והראש עובד. הוא יושב בבית. חצי סנילי. אני לא אגיד את שמו כדי לא לפגוע באיש, אבל הוא היה קונסול כללי בניו יורק. ואני אומר לו, תראה, יש לי, אני בא. צרפת, הצלחה גדולה, ישראל בסלר, זה וזה, מה אנחנו עושים בזה? הוא אומר, יש לי חבר שיכול לעזור לקשר אותך עם מול. והוא טלפן לאחד מהמנהיגים של האמריקן ג'וש קומיטי, הוועד היהודי האמריקאי. שמו היה מורטון ירטון. אומר לו, מורט, יש לי חבר שכתב את זה וזה, הצלחה גדולה בישראל ובפריז, מה אתה יכול לעזור לנו? הוא אומר, אני, קודם כל, אתה לא הולך באמריקה, אתה לא הולך להוצאה, אתה הולך לסוכן. אני אקשר אותו היום עם סוכנת ספרים, שהיא טובה מאוד, והוא ייפגש איתה. ואני... באתי אליה, נתתי לה המון ביקורות מפריז ומישראל, כולל ביקורת בארץ של חיים לסקוב, שכבר לא היה רמטכ"ל, אבל היה, בכל זאת, היה רמטכ"ל אישיות, הביקורת שלו על סדין אדום, והיא מתקשרת עם מול אמריקאי, היא לא אמרה לי איזה, והיא אומרת לי, הם ראו את הביקורות, כמובן, הם לא יכולים להגיד מהיום למחר, כי הם לא קוראים עברית, הם צריכים לתת למישהו לקרוא. אבל בעיקרון,
הם רוצים את הספר. אבל הם מבקשים שגם תיתן יותר רקע מדיני. ואני אידיוט, שיקור מההצלחה של הספר בארץ ובאירופה, בכל ארצות דוברות צרפתית, בעיקר בשוויץ, בבלגיה, ביוון, בטורקיה, באיזה... אבל לא, או שהם לוקחים את זה כמו שזה, או שלא. טעות חיי, טעות חיי. כי אמרתי, לא, אני לא יכול להתחייב. למה טעות חיי? כי לנוכח ההצלחה הגדולה של... של הספר בצרפת, זה הופיע אצל קלמן לוי. הוצאה באותם הימים הייתה הוצאה מכובדת וכו'. מיד, עוד לפני שמוצא כל הספר, אמרו, אנחנו רוצים עכשיו שתכתוב ספר נוסף על הרקע המדיני למלחמה. אבל זה היה איזה חודשיים אחרי שאני דחיתי את ההצעה באמריקה, שהם יוציאו את סדין אדום עם רקע מדיני. אילו ידעתי שזה עומד לבוא, הייתי אומר כן. ואז הייתי משלב צרפת ספר נוסף על הרקע המדיני, ושם משלב את הרקע המדיני. ארצות הברית זה שוק אחר, גדול, ענק. לכן אמרתי, טעות חיי. טעות חיי. ואז הם פנו למישהו אחר? לא, אני לא יודע מה, למי הם פנו, אבל למשל הספר של שבתאי טבת באמת תורגם לאנגלית והופיע באמריקה. למה שם לא היה צורך ברקע מדיני? כי הוא כתב על השריון והשריון בלבד. היה ספר מקצועי. בדיוק חסוקים בצריך. כן. רק על השבועות. אצלי זה היה עם, עם קצת רקע מדיני וכל זה, אבל רצו כל הרבה. כל החזיתות. כן. אז לכן גם כתבתי מיד את הספר השני, שזה נקרא בעברית מלחמה ושלום במזרח התיכון, אבל בצרפתית נקרא ישראל לזרב אלגרון פיסונס, ישראל, הערבים והמעצמות הגדולות. השילוב של כל החלק של ארצות הברית, המהלכים של צרפת, מדינות ערב כמובן, ו... זאת אומרת, על פרק יותר... לא, זה היה כבר ספר שלם. כן, אני אומר על, על תקופה, לא פרק. מ-63 ל-68. כן. תקופה של 5 שנים. והמעניין שהספר השני זכה לביקורות בצרפת של העיתונות המקצועית, ביקורות יותר טובות מסדין אדום. סדין אדום זה היה חומר להמונים, מהר. אז כתבו ספר מצוין, בהם המון אינפורמציה, המון... אבל שם, בלמון דיפלומטיק, למשל, היה המאמר הכי טוב שהופיע על אותו ספר, מהמזרחן מספר 1 בפריז, בצרפת, באותה תקופה. כותב ספר בעל משקל, יכולת ניתוח גדולה וכולי וכולי וכולי. וכמובן מאוד נהניתי. וכמובן, בגלל האופי של הספר, מבחינה מסחרית, סדין אדום עדיין עלה על הספר השני. עדיין עלה על הספר השני. זהו. אז זה היה סדין אדום. והספר השני... ישראל, הערבים ו... כן. והמעצמות הגדולות, 1963, כן. 1963. מאיפה ליקטת את כל החומרים? חלק גדול היה לי, חלק הישראלי והערבי היה לי. המעצמות, הלכתי לספרייה של השגרות הצרפתית בתל אביב, וישבתי שם כמה זה, ולקחתי שנתונים של... בצרפת, בניגוד לארץ, עושים שנתון שנותן סקירות של השנה בנושאים שונים, כלכלה, חברה, מדיניות, צבא וכל זה. ישבתי בספרייה של השגרירות הצרפתית,
שנה אחרי שנה, שנה אחרי שנה. התחלתי ב-63. למה? כי זאת הייתה התקופה שכמו שהזכרתי קודם, הייתה התקופה של התחלת התפנית בעמדת ממשלת צרפת כלפי ישראל ועם פזילה למדינות ערב. אז לקחתי מ-63 כל שנה שנתון, ישבתי על הפרקים מזרח תיכון, קראתי כל דבר, took notes, כמו שאומרים, רשמתי מה שהייתי צריך, וכך הלכתי. איך עולים על רעיון עם עין? דבר כזה, מתכננים מראש, מחליטים על זה, אני כותב, זה משהו, תהליך, שמביא אותך לכתוב על נושא מסוים. תראה, אתה בכתיבה כל הזמן, אבל כמובן יש רגעים שאתה חושב, הראש שלי מתפוצץ מרוב ידע, ואני רוצה מין פסק זמן, כן, פסק זמן, לחשוב קצת ולתת לזה לבוש אחר, יותר כולל, יותר באשר תיאור הרגע. וזה מפשיל אצלך תוך כדי העבודה. אבל הבחירה של הספר השני לא הייתה שלי. זאת אומרת, אלמלא המול בצרפת בגלל ההצלחה של סדין אדום, בגלל לגר דה סיז'ור, אלמלא הצלחה הכספית, לא היה מציע. ולכן זה נכפה בעצם עליי, אבל אני עמדתי באתגר. זה לא היה רעיון שלי, זאת אומרת, זה היה רעיון שלהם. והיתר, הכל זה החלטה שלך באיזשהו שלב, אני כותב על זה. לא, בטח, בוודאי, ברגע שזה נכפה עליך, אז אתה מגבש מה אתה רוצה להגיד בספר הזה. לא נלחמנו פה ונלחמנו שם, אלא יותר מחשבה. דברים שאתה החלטת לכתוב. כן, בוודאי. זה גם כן היה תהליך או החלטה של איזשהו, דרך איזשהו מפגש או איזשהו אירוע שאתה החלטת, אני כותב על זה. לדוגמה, שכתבת אחרי שנים על בודד בדמשק. בודד בדמשק, אני ידעתי שאני אכתוב. זאת אומרת, אני ידעתי כבר אז שאני אכתוב. אני רק לא ידעתי מתי אני אכתוב. כי אני לא רציתי לבזבז את עצמי ולכתוב, כי הייתה לי סדרה ארוכה של מאמרים במעריב. נדמה לי 8 מאמרים או משהו על המשפט וכל מיני דברים כאלה. אז זה היה לי, ואני ידעתי שאני אכתוב. אבל אני גם ידעתי שדווקא בתור קצין מודיעין לשעבר, אמרתי, אני לא יכול להסתפק במה שיש מהיום למחר. אני צריך חומר. גם, אבל אני גם צריך חומר יותר יסודי. מה, מי, איך, למשל הסיפור שאמרתי לך בראשית שיחתנו הבוקר. בן גוריון החליט, צריך יותר חומר. ויויאן הרצוג, חיים הרצוג, היה אלוף, ראש אמ"ן, הטיל על היחידה למצוא את האנשים ושלח אחד לדמשק, אחד לקהיר, שניהם. זה אי אפשר היה לפרסם. א', אני לא ידעתי בזמן אמת את הדבר הזה, אבל הנחתי מתוך הניסיון של העבר, הנחתי שהיו כל מיני תהליכים ומחשבות ומחשבות כנגד וכו' וכו'. אז אני ידעתי על אלי כהן שאני אכתוב, לא ידעתי מתי אני אכתוב. אבל כשהבשילו התנאים והרוויה של הספרים שנכתבו מיד, שגם כן, יש לזה יתרון גדול, הייתה להם הצלחה מסחרית, מיידית. אבל אני אמרתי, דווקא בגלל העבר הצבאי שלי, אני לא יכול לכתוב דבר מיידי.
ואז ידעתי, ואמרתי, אני אכתוב כשאני ארגיש שאני בשלף, שאני, יש לי את החובה. אז אחרי מלחמת ששת הימים, וכל הדיווחים שלך ככתב צבאי וכתב לענייני ערבים, העיתון היה בסיס. ואז... ומה הלאה? אז זהו, אז הלאה בהחלטה שלי ללכת ללמוד. והלכתי לאוניברסיטת תל אביב, ושמעון שמיר, שהיה ראש החוג למזרח תיכון, שאותו הייתי מראיין, כי הייתה לי פינה בגלי צהל, שמואל, מה אתה צריך? יש לך כבר כמה ספרים שכתבת, יותר מאשר פרופסורים שלי באוניברסיטה. מה אתה צריך? אמרתי, אני מרגיש שאני רוצה את את התואר, את ההשכלה הזו. את ההשכלה, להשלים את ההשכלה האקדמית. ולמדתי מזרח תיכון, שזה היה טבעי בשבילי, וגם היסטוריה כללית. שצבי יבץ היה ראש החוג להיסטוריה כללית. ובאותם הימים הוא היה מאוד קפדן. הוא אומר, אתה לא יכול ללמוד היסטוריה בלי שתדע לטינית. אמרתי לו... ההובי שלו היה... רומא. מימי לימודיו. הוא היה רומא. הוא אחד המומחים הגדולים בעולם, צבי יבץ. אמרתי, צפי, מה אני צריך את הלטינית? יש היום תרגומים של כל דבר. הוא אומר, אני יודע. לטינית. ולמדתי שנה לטינית. וגם שפה נוספת, למרות שכבר היה לי אנגלית וצרפתית. אז, וערבית כמובן. אמרתי, ניקח עוד שפה. לקחתי גרמנית. כן. למדתי שנה גרמנית. אל תדבר איתי בגרמנית, כי אני לא יודע. אבל אני גם היום יכול לקרוא גרמנית. לא הכל מבין, הוא יכול. ואני יכול להסתדר. למה? גם אשתי הראשונה, היא הייתה ברלינאית, אני חושב שסיפרתי את זה. ואביה, כמו היקס הוותיקים שבאו לפני קום המדינה, לא שלט בעברית, דיבר יותר גרמנית וזה. היה לו קשה להבין את העברית שלי, ואני לא הבנתי בכלל את הגרמנית שלו. אז אמרתי, כדי לתקשר איתו עם זה, אני אעשה ג'סטה. היום שאני מבוסס, אני אלמד גם גרמנית. אז למדתי שנה גרמנית, ו... כמו הגרמנית, המשפטים כל כך ארוכים שעד הייתי מתחיל לקרוא את המשפט, עד שאני מגיע לסופו, שכחתי את ההתחלה ואת כל הדברים האלה. אבל לא נשאר הרבה ממה שלמדתי בגרמנית. עכשיו אנחנו מגיעים ל-71, גמרתי את באוניברסיטת תואר ראשון, והיה... שלב שני, מהתקופה שאני נסעתי לארצות הברית, בשליחות משרד החוץ, להרצאות וכל זה, הוקסמתי מאורח החיים האמריקאי, והייתי תקיף בדעתי לבוא לאמריקה בתור שליח מעריב. והיה שם מאבק לא קטן בעיתון, מפני שכמו שלא הכנסתי את זה בסיפור, אבל אני אשלב את זה עכשיו, כשנשלחתי להיות סופר מעריב בפריז ב-58, בפעם הראשונה, הסופר שלנו בפריז באותה תקופה היה אדם בשם פיליפ בן. שמו האמיתי היה נורברט נישביסקי. פולני,
עכשיו, נורברט נשוויסקי, הוא כתב גם לעיתון למונד בפריז, אז הוא המציא לעצמו שם את פסבדונים, פיליפ בן. והוא נשאר עם זה, פיליפ בן. הוא די התנגד שאני אבוא לצלפת להחליף אותו. הוא אמר, מה פתאום שיבוא לשלושה חודשים זה, אבל לא קבוע. טוב, העיתון התעקש, שלח אותו, יפתח אופקים וזה וזה. אותה תופעה הייתה לי איתו כשהגיע הזמן שביקשתי לנסוע לארצות הברית. הוא היה סופר מעריב בניו יורק, באום, מפני שגם למונד רצה אותו להיות הסופר שלהם באום. בכל התקופה הזאת לא היה לעיתונות הישראלית משרד בוושינגטון. זאת אומרת, הישראלים חשבו שאמריקה זה ניו יורק, מה שמעניין את הקורא בישראל זה היהודים. האום יש קצת, פעם מעניין, פעם לא מעניין. אבל אמריקה כאמריקה, מה זה מעניין אותנו, זה רחוק וזה. ואני אמרתי שבאתי לעיתון, לעורך, באתי, תראה, אני גמרתי עכשיו את התואר ראשון, אולי אני אלמד גם תואר שני באמריקה או משהו דומה לזה, אני רוצה לנסוע לוושינגטון. לא, מה פתאום, זו הוצאה וכו' וכו' וכו'. ופיליפ בן הפציץ מניו יורק, אין צורך וזה בזבוז כספים, אני מכסה את אמריקה מספיק וכו' וכו' וכו'. אבל אני הייתי פה, הייתי תקיף בדעתי, ואני התפטרתי מהעיתון. עורך העיתון, אריה דיסנצ'יק, חשב שזה תכסיס. וכרגיל, אתה נותן אזהרה של 30 יום. הוא לא התייחס למכתב בכלל, שבוע, שבועיים, שום דבר. ואני הייתי כבר בטוח שזה נגמר, ולא משכתי את המכתב בחזרה, אבל הלכתי לידיעות אחרונות. הם אמרו, אנחנו לוקחים אותך ישר. בסדר, דיברנו על תנאים וכל הדברים, אבל אני לא יכול להתחיל עכשיו, כי התקופה של ה-30 יום יהיה בעוד שבועיים. בשבוע השלישי דיסנצ'יק כבר התחיל לראות שאני לא מושך את המכתב בחזרה, והוא לא מדבר איתי, והתחיל להבין שיש דברים בגו. הוא לא ידע שיש לי כבר בגב גם את ידיעות אחרונות. לא העברת רמז. שום דבר. הוא לא מדבר איתי, אני לא מדבר איתו. קבוע, יש... בתום 30 יום אני עוזב את העיתון. כעבור כמה ימים, מזמין אותי לשיחה בערב. יושבים. בעיה כספית, מה מעיק עליך? אתה סובל משהו? אנחנו מתייחסים אליך לא נכון? יש לך בעיות עם החבר'ה בעיתון? מה הבעיה? מה קפץ לך לראש להתפטר? אמרתי לו, אני מציתי את עצמי. ואני חושב שאני יכול לתרום לעיתון במקום חדש. אני לא חושב שזה הגיוני שעיתון ישראלי יחסה את אמריקה מניו יורק ולא מעבירה בוושינגטון. בכל זאת, זה ממשל, זה קונגרס, אבל היהודים, אמרתי שפיליפ בן ימשיך לעשות את מה שהוא עושה את היהודים ואת האום, אני בא לוושינגטון. לא, כן, זה... בקיצור, כמה ימים לפני שנגמר המועד של ה-30 יום, הזמין אותי לשיחה נוספת, אמר, אתה נוסע לוושינגטון,
וגמלנו את התנאים ונסעתי לוושינגטון. וזה בסוף לא ידע שיש לך נכון כתפיים מתאימות? לא, הוא שאל בסוף. איך זה, איך זה אתה נשארת שקט ולא, ולא פחדת שאתה עוזב את העיתון וזה? אז אמרתי, הייתה לי הבטחה מידיעות ללכת. זה גמר את העניין. באותו רגע זה גמר את העניין. ואז באתי 5 שנים בוושינגטון. עד אז כל העיתונות הישראלית לא הכירה בוושינגטון כבירה. לגבי העיתונות הישראלית, ניו יורק הייתה הבירה של ארצות הברית. אחרי שאני באתי, אז כל האחרים התחילו לבוא. אז יעקב אחי מאיר בא מטעם כל ישראל, ודן מרגלית בא מטעם הארץ. נחום. זה בערך באותם שנים. נחום ברנע, מטעם דבר. וידיעות לקח... עכשיו הוא מטעם ארץ השני. מי? ברנע. ברנע הוא לא... נכון. לא, לא ברנע. זה... ברנע בערוץ השני זה אהרון ברנע. אהרון ברנע, כן. אבל אנחנו ברנע, הוא עכשיו בידיעות אחרונות. בידיעות אחרונות. וידיעות שלח... בחור בשם יוחנן לוי, והוא באמת היה מסכן. הוא לא נקלט טוב בחברה הישראלית, והוא פספס הרבה סיפורים. מה שגמר אותו היה הרצח של הנסמך הצבאי ג'ו אלון. אני במקרה הייתי במסיבה, מסיבת פרידה לאחת מעובדות השגרירות, והיה השגריר שמחה דיניץ. אני עבדתי גם עם יצחק רבין, אני אחזור לזה, אבל השגריר יצחק שמחה דיניץ, ובמקרה אחי ביקר אותי אז בוושינגטון עם אשתו, והבאתי אותו ואת אשתו איתי למסיבה. טוב, אז אני אחזור ל... זה אחר כך בעריכה, נכון? לא. טוב, אז אני אומר, מה שגמר את הבחור, את יוחנן לוי, סופר ידיעות אחרונות, היה האירוע שסיפרתי את המסיבת פרידה, ואחי בא לבקר אותי בוושינגטון ולקחתי אותו איתי למסיבה, והוא ירד למרתף, כמו הבתים האמריקאים, לשחק פינג פונג שולחן עם השגריר, עם שמחה דיניץ, ופתאום בא אחד משומרי הראש ולוחש לו על האוזן משהו לדיניץ, זרק את המטקה על השולחן ויצא בריצה. אני הייתי בקומה מעל. אחי רץ אחרי השגריר, בא אליי, אומר, אני לא יודע מה קרה, אבל לחשו על אוזנו של דיניץ משהו, והוא רץ, יוצא את הזה, רצתי אחריו. אמרתי, שמחה, מה קרה? הוא אומר, ירו בג'ו אלון. ואני רץ לבית חולים. במקרה, המכונית שלי עמדה כמעט ליד המכונית שלו. מיד רצתי אחריו לבית החולים. הגענו שנינו למקום. זה 10 דקות לפני כן. ג'ו אלון היה מספר צבאי. מספר צבאי. הוא נפטר. בארץ הייתה... שביתה של הדואר, הטלפונים, ואני הייתי מטלפן, אם היו דברים מיוחדים, הייתי מטלפן, קולקט כמובן, והעיתון מקבל. ופה הוא שביתה ולא מקבלים. אני מוכרח לדבר. אז אומרים לי, אלא אם אתה לוקח את זה על החשבון שלך, פה.
אמרתי, בסדר, כמובן. לא הייתה לי בעיה, כמובן. מגיש אחר כך את החשבון לעיתון ומקבל. ופרסמתי את ההודעה, והיה באמת סקופ גדול. היינו ראשונים. והעורך היה באותם הימים כבר שלום רוזנפלד, ואומר, אני לא שולח לצנזורה, מפני שאין מה לשלוח, האיש נרצח וכבר מת, ואתה לא יודע מי רצח אותו, אין פה דברים. אמרתי, בסדר, השיקול שלך, אני העברתי את הידיעה. וכמובן, העברנו עוד לפני שדובר צה"ל בכלל, ימסור משהו. ואז כל סוכנויות הידיעות מלאות, מצטטים את מעריב, מטלפנים אליי מהארץ, בקיצור, מאומה גדולה. ידיעות אחרונות אמרו, השליח שלו לא טוב, שלחו מישהו אחר, ניסים קיוויתי שהיה טוב מאוד. כללית הייתי אומר, השליחות שלי לוושינגטון, לפי דעתי גם כן אחת מה... החוויות העיתונאיות הכי גדולות שלי. אגב, בקשר לג'ו אלון. כן. לך לא מזמן, אפילו אולי שבוע, שבועיים. היה סרט. היה סרט, שעד היום אתה יודע כבר מה שהיה בסרט. אני ראיתי את הסרט, אני חושב שהסרט לא מדויק, אבל זה שיגעון. להעביר. בדיוק מה שאתה יכול להוסיף על הרצח הזה. אני יכול להוסיף על הרצח שעד היום לא יודעים מי רצח את ג'ו אלון. עד היום יש תיאוריות שונות, אף אחת מהן לא הוכחה. ואחת, שתיים. אבל למשל, דבורה אלון, האלמנה, הייתה משוכנעת שה-CIA חיסל את בעלה. למה? כי הוא ידע יותר מדי דברים על חיל האוויר האמריקאי ועל התעשייה הצבאית האווירית האמריקאית, והחליטו לחסל אותו. דבורה, זה לא הגיוני, למה, מה, איך, ככה נכנס לה בראש. אחר כך היא חשבה שספטמבר השחור, פלסטינאים. מאוד יכול להיות, אבל זה לא הוכח, לא ידוע. אני יכול פה, תוך הנחה שזה לא מחר מתפרסם בעיתון, לספר אנקדוטה. למשל, עקבו אחריו כנראה כמה זמן. היה לו מנהג לג'ו. לא חשוב באיזה שעה הוא בא הביתה, 22:00, חצות, 2:00, לא משנה. דבורה יושבת לידו, נכנסת לדירה, לבית, הוא בצד שמאל, על יד איפה שהמכונית שלו חונה בחצר, היה עץ, סליחה שאני אומר את זה, הוכרח לעשות פיפי לפני שנכנס לדירה. וכרגיל, הוא בא הביתה, עומד ליד העץ, משתין, ובאותו רגע ירו בו. זאת אומרת, הם ידעו את המנהג שלו כמה ימים. עקבו אחריו. ואני לא יודע אם היה לו אקדח או לא היה לו אקדח, אבל איך אתה יכול אפילו לענות, להשיב, כשאתה במצב הזה. וכמובן, הרוצח, רץ מיד מחוץ לחצר, חיכתה לו, לא מיד ליד הבית, אבל איזה 20 מטר משם, מכונית שנייה עם נהג, ונמלטו מהמקום. עד היום לא יודעים מי ומה ואיך, וה-FBI וה-CIA והמוסד וה-SHIN-BET, כל מי שחקר לא מצא מי. וזה נתן כל מיני תיאוריות. שלא כדאי אפילו לעלות. יש לנו כל מיני תיאוריות שאולי אפילו הערבים חיסלו אותו, אנחנו חיסלנו אותו, כל מיני. אבל באמת עד היום לא.
אבל זה היה שיגעון של דבורה, והיא הכניסה... אתה הכרת אותם אישית. כן, ודאי, ודאי. והבת שלהם היא עד היום חברה של בני הבכור, ולא מזמן אפילו הם חגגו איזה משהו במסיבה אצל הבן שלי בבית, ואומר לי, יולה יעל, תהיה. אז אמרתי לו, נו, יפה מאוד, אתם תדברו ודאי על הסרט. הוא באמת דיברנו והיא שאלה, נו, מה אביך אומר? הוא אומר, אבי עדיין לא חושב שהסרט נכון, והוא דבק בדעתו, שהיות ולא יודעים מי, אז הוא לא מוכן לנחש מי. לא יודעים, פשוט לא יודעים. תעלומה שנמשכת עד היום. על כל פנים, נחזור להשליחות בוושינגטון, אחת מהחוויות העיתונאיות הגדולות ביותר בחיי, ללא ספק. כי פתאום התוודעת למקור הכוח האמריקאי, ואתה ראית את זה. זאת אומרת, אתה באת למסעדה, ואתה רואה, פה יושב ארלי קיסינג'ר, פה יושב סנטור ג'קסון, פה יושב חבר פרלמנט זה, פה יושב... אתה ראית איך שהדברים נעשים. והיה לי מזל, ואני עבדתי עם השגריר, כשאני באתי היה יצחק רבין, היה השגריר. וכמובן, אחרי סדין אדום, כמובן, וכל הדברים האלה, אז היו לי יחסי עבודה יוצאים מן הכלל איתו. פיתחנו יחסי אמון הדדיים, והודות לשיתוף הפעולה ביני לבינו, היו לי הרבה הישגים בתחום העיתונות. אבל שוב, מטעמי היסטוריה, אני לא יודע, הרי זה לא לפרסום, זה רק יהיה באתר אינטרנט. אז ראיתי בפעם הראשונה, בתקופת עבודתי עם רבין, דבר שהפתיע אותי מאוד, כי ראיתי שהאיש לא עומד בלחץ. והסיפור שבגלל זה הגעתי למסקנה שהאיש לא עומד בלחץ, היה, אם אתה זוכר את המקרה של מטוס לובי שטס בסיני, מעל סיני, סטה מדרכו, והיה בכיוון, רחוק, אבל היה בכיוון לכור האטומי בדימונה. מפקד חיל האוויר, מוטי עוד, אומר לרמטכ"ל, דדו, אלעזר, מטוס לובי בדרך ללובה, למרות האזהרות שלנו, הוא ממשיך בטיסה. זה היה בשתיים לפנות בוקר. דדו, מתוך שינה, או לא מתוך שינה, אמר תפיל, והפילו. כעבור שתי דקות, דדו, אמר, מה עשיתי? תלפל בחזרה. אל תפיל. מאוחר, הפלנו. עכשיו, הידיעה מגיעה כמובן לוושינגטון. זה היה נדמה לי פברואר 1973. יצחק רבין עמד לסיים את תפקידו ולהיות מוחלף על ידי יצחק, על ידי שמחה דיניץ. שש בבוקר, מזכירה של יצחק רבין, טלפנת אליי, שמואל, יצחק רוצה לראות אותך מיד. מה קרה? לא משהו בקשר אליך, הוא רוצה לדבר איתך. אבל היא אומרת, אל תעלה לשגרירות, אני מחכה ליד החלון, ברגע שאתה בא עם המכונית, אני אומרת ליצחק, הוא יורד אליך, ואתם תיסעו הרחק מהשגרירות, שלא יראו אותו איתך במכונית ליד השגרירות.
מוקדם בבוקר. 6:30 בבוקר, משהו כזה. אמרתי, זה צריך להיות כנראה משהו מאוד דרמטי, שעד כדי כך לא היה לי מקרה כזה, שהמזכירה עומדת ליד החלון, אני לא מחלה את המכונית, נשאר במכונית, יצחק רבין השגריר יורד אליי למכונית ואנחנו נוסעים מהמקום. ונסענו למה שנקרא לפייט פארק, לפארק בחלק האחורי של הבית הלבן. פארק גדול וזה וזה, וכל הדרך הוא אומר, תמשיך לנסוע, תמשיך לנסוע. נכנסנו לפארק, הוא אומר, תעצור. ואז הוא מספר לי את הדבר הזה. עכשיו, כדי שתדע, 6:30 בבוקר, וושינגטון, זה 1:30 בצהריים בישראל. זאת אומרת, מעריב כבר יצא מזמן. והוא אומר לי, הרגו את הביקור. ואני יצחק, הרגו את הביקור, מה? הוא אומר, אתה יודע, גולדהר היה עומד להגיע, והוא עמד, עבד על הכנת הביקור, ניסחו אפילו את ההודעה המשותפת עוד לפני שהיא באה, הוא וקיסינג'ר, הנרי קיסינג'ר, כן. שהיה אז היועץ, לא, לא, אז הוא היה היועץ לביטחון לאומי. כן. מזכיר המדינה הוא היה אחר כך. אומר, אני וקיסינג'ר ניסחנו כבר את ההודעה המשותפת שתפורסם אחרי צאתה. עכשיו הכל נגמר. למה? כי ההודעה המשותפת כללה הבטחות להגדיל את הסיוע הצבאי לישראל וכל זה. זאת אומרת, היא חוזרת עם סלים ריקים והיא חוזרת ארצה עם סלים מלאים. הרגו את הביקור, אין טעם שהיא תבוא. אתה יכול להגיד את זה לארץ, שאין טעם תבוא. זה הרס את כל העסק וכל הזה. ואני הקטן, אני אומר, יצחק, אתה יודע מה השעה עכשיו, 1:30 בצהריים. אין סיכוי שמעריב יוציא הוצאה מיוחדת שהפלת המטוס מביאה לביטול הביקור של גולדה מאיר. אמרתי, בואו נחכה, נראה תגובות. ואם בסביבות 5:30, 6, פה, שזה כבר. אז אמרתי לו, יצחק, מעריב לא יוציא עכשיו הודעה שביטול הביקור של גולדה, אלא אם הבית הלבן בצהריים יודיע. עכשיו 6:30 בבוקר. מסיבת עיתונאים בבית הלבן היא ב-12:30 בצהריים. יש לנו עוד 6 שעות. אז נחכה, נראה מה הדברים, איך מתפתחים. ואז נקבל את כל הסיפור ונעשה סיפור גדול. כמובן שזה לא קרה. ואני הופתעתי הלחץ שהוא היה נתון בו. כי מה הסתבר בדיעבד? שהוא שלח מברקים בעולים לירושלים. למה? כי האמריקאים, קיסינג'ר או מישהו אחר, אמר לו, מה, הרסתם את הביקור? אתה יודע איזה צעקה תקום בעולם? מה אתם עשיתם? מה זה? אין טעם שהיא תבוא. ואז הוא מעביר לי את זה כדי שאני אכתוב במעריב. נרגעו הדברים. ישראל התנצלה אז, ושום דבר לא קרה. זה נחרט בזיכרוני. והרבה זמן לאחר מכן, ב-77, אני הוזמנתי על ידי ממשלת איראן לבקר בטהרן. הנספח הצבאי היה יעקב נמרודי, שהיה אחרי זה הבעלים גם של מעריב. נכון. אבל אז הוא לא חלם על זה, הוא היה נספח צבאי. השגריר היה אורי לוברני, חבר שלי משנים.
אבל גם היה מסתובב בתיאבן באותם הימים מאיר עזרי, שהיה השגריר הראשון של ישראל בתיאבן. ושם אני סיפרתי גם לעזרי וגם לאורי לוברני את הסיפור על המתח של יצחק רבין. ואז סיפר לי מאיר עזרי סיפור שגם כן לא פורסם עד היום בשום מקום. הוא אומר, יצחק רבין אחרי המצעד בירושלים, שהמצרים התחילו להזיז כוחות לסיני, וזה היה השלב ההתחלתי של מלחמת ששת הימים. הרי לא היה לו תפקיד, אז הוא בא לבור. יצחק רבין היה משכמו ומעלה בכל קנה מידה. כושר ניתוח מעולה. לפעמים האמריקאים היו מזמינים אותו לחדר המלחמה שלהם כדי להראות לו מהלכים מסוימים בווייטנאם, מה הוא היה עושה אילו היה רמטכ"ל בווייטנאם. זאת אומרת, מבחינת הכישורים אין בכלל שום, זה היה ממש אדם משכמו ומעלה. והוא בתור שגריר, הוא הצליח בצורה יוצאת מן הכלל. היה מקובל מאוד, לא רק על קיסינג'ר, אבל גם על ניקסון, על הנשיא. העריכו אותו מאוד. יחד עם זאת, החולשה שלו, שהוא לא עומד בלחץ, לא באה לידי ביטוי בוושינגטון, חוץ מאשר במקרה הזה של לוב, המטוס הלובי, אבל גם כן זה לא יצא החוצה. זאת אומרת, אפילו האמריקאים לא יודעים את צערת הנפש שלו וזה. כי הוא ראה בביקור של גולדה, שבא גולת הכותרת שלו, כי מיד אחרי זה הוא נסע ארצה. אז למי שזוכר את אותם הימים, כשגולדה באה וקיבלה כל מה שהיא רצתה, וקיבלו אותה בכבוד גדול וזה, אבל היא הייתה תחת המתח שלו, כשהפילו את המטוס הלובי. ואז, למי שזוכר את אותם הימים, היא נשאלה בוושינגטון על ידי אחד הכתבים שהיה איתנו, מה הולך לעשות יצחק רבין. אז היא אמרה דבר שהיה די לבזי מבחינה זאת, אמרה, נראה איך שהוא יתנהג. לא אמרה, לא, אין לו מה לדאוג, הוא עתידו מובטח וכו' וכו'. נראה איך שהוא יתנהג. זאת אומרת, זה היה בהשפעת האירוע של המטוס הלובי. אנשים לא ידעו, אני ידעתי. זאת אומרת, כי אני ידעתי את הסיפור. המקור אולי. כן. לא, אני, המקור לא, כי זה לא קורה. לא, אתה היית, היית הראשון של סערת, של סערת נפשו של יצחק. כן, זה התכוון. זהו. אתה היית בוושינגטון עם המשפחה? עם המשפחה, כן. הבן הבכור שלי, נסענו לארצות הברית מיד אחרי הבר מצווה שלו בארץ, והבן הצעיר עוד לא התחיל כיתה א'. אז כך שהבן הצעיר הלך החל מכיתה א' לבית ספר אמריקאי, והבן הגדול היה זקוק כמובן לעזרה באנגלית ובכל הדברים האחרים, אבל הוא סיים תיכון בארצות הברית וחזר ארצה לפנינו, כי הוא רצה להתגייס לצה"ל, וחזר והלך לסיירת גולני. אז שנה הוא היה לבד בסיירת, ואחרי שהוא גמר, היה צעיר עד מועד הגיוס, אז הוא קודם הלך לקיבוץ בפלמחים, כי הנספח הצבאי, הנספח הימי, היה איש פלמחים והוא חזר,
ובני הבכור, אודי, היה מיודד עם בנו, והם חזרו ואמר, אני רוצה לנסוע איתם ואני אלך לפלמחים. מה פתאום? אז זה לא, זה בקיבוץ, נדאג לו, זה יהיה בסדר. כעבור חודש, אני מקבל טלפון מאודי בארץ. הוא אומר, אבא, אתה מכיר את ירוחם כהן? אני אומר, ודאי, מה קרה? הוא אומר, ירוחם כהן הוא האחראי על המעונות באוניברסיטת תל אביב. ואני הולך להירשם לאוניברסיטה, למכינה. אבל אני צריך לגור באוניברסיטה, אין לי איפה לגור. אתם שם. טלפנתי לירוחם כהן וקיבלו אותו למכינה ולמעונות, ואחרי שהכל היה בסדר, אמרתי לו, אודי, מה קרה? רצית כל כך לחזור, לא יכולת להישאר עוד שנה ולחזור איתנו? הוא אומר, לא, אני כבר הייתי זה, אבל כשבאתי לקיבוץ לא ידעתי מה זה. לקום בארבע בבוקר, לחלוף פרות וכל זה, לא בשבילי. יותר טוב שאני אלך ללמוד. אז הוא גמר שנה מכינה, כי בארצות הברית, כי בארץ לא מקבלים את התיכון האמריקאי. אתה צריך לעבור השלמה של עוד שנה. אז הוא עבר את השנה לפני שהלך לצבא. הזכרת את השם ירוחם כהן, אז אולי משפט קצר מי הוא. ירוחם כהן... של השומעים אותך, שזו דמות ידועה. ירוחם כהן היה חבר הפלמ"ח, והיה אחד מראשוני יחידת המסתערבים, כך קראו להם אז בפלמ"ח. אחר כך באמ"ן, בצה"ל, קראו להם לוחמים. אבל אז הם נקראו מסתערבים. הוא היה אחד מראשוני המסתערבים שנשלחו למשימות במדינות ערביות, התחזו לערבים, היות והם גם דיברו את השפה, וניסו לשאוב ידיעות על הלכי רוח, על כל מיני דברים. וזה היה מאוד חשוב דווקא ערב מלחמת העצמאות, לדעת מה הלכי הרוח ברחוב הערבי, אם הם נלהבים ללכת למלחמה, לא נלהבים, מה מצב הצבאות, אם הם יכולים לדעת או להבין או הזה. והוא היה באחת השליחויות האלה וחזר, היה עוזר או השליש של יגאל אלון, וכשנאסר היה במצור בפלוג'ה, הוא היה האיש שדיבר עם נאסר וניהל איתו שיחות על מה שנעשה במצרים וזה, ואותו דבר גם יגאל אלון. ומזה הוא עלה לגדולה ואחר כך נסע לאנגליה ללמוד באוניברסיטה. חזר ועבד כעיתונאי למרחב תקופה מסוימת, ולא כל כך אהב את זה. ואז נתקבל לאוניברסיטה, והוא נתמנה למנהל המעונות לסטודנטים. אז בידו... עוד פרק בהיסטוריה שדרכך ישמעו. כן. אז כך שזה... רעייתך בוושינגטון שיתפה, הייתה משתתפת בפעולות ציבוריות? לא, לא ציבוריות, אבל באירועים חברתיים. חברתיים. כמובן שהיינו מוזמנים לארוחות בבית השגריר. אז זה היו חוויות. אתה פעם אחת נמצא בבית השגריר, הרלי קיסינג'ר, לארוחת ערב. פעם אחת, אני לא במקרה הזכרתי את השם, סנטור ג'קסון מוזמן לארוחת ערב אצל השגריר. ברנט סקוקרופט, שאחר כך החליף את קיסינג'ר בתור יועץ לביטחון לאומי, הוא היה סגנו של קיסינג'ר. אז אתה יוצא בעל טור גדול, ג'יימס רסטון בניו יורק טיימס. אז זה היה גם כן חוויה לדבר עמדם עם רוחב אופקים וניסיון עיתונאי בעולם, ובעל טור, בעל יוקרה וכל הדברים האלה. אז מבחינה זאת זה היה חוויה יוצאת מן הכלל. ואני אזכיר את ג'יימס רסטון בהקשר אחר, אחר כך, כי
אולי אני אשלב את זה עכשיו. שנים אחר כך, אחרי שחזרתי ארצה, אז נשלחתי מטעם משרד החוץ, ביקשו ממעריב שאני אצא לאתיופיה, עוד כשהיה הקיסר היילה סלאסי. הוא היה נתון במלחמה נגד סומליה, וסומליה הסתייעה על ידי מצרים. אבל מה שהטריד אותו במיוחד, הצד התעמולתי. המצרים הקימו מנגנון תעמולה גדול שהפיץ בכל רחבי אפריקה את התעמולה של הסומלים נגד האתיופים. והוא, הקיסר רצה קונטרה. והיות ובתקופה מסוימת בקריירה הצבאית שלי הייתי גם ביחידת דובר צה"ל, אז גולדה מאיר דיברה עם אריה דיסנצ'יק שאני אצא לאתיופיה בתור יועץ לקיסר לשלושה חודשים. היה מאוד לא נוח, אבל צורכי המדינה, יצאתי לבד. והיה לי משרד בארמון, בקצה המסדרון, הפרוסדור, היה המשרד של הקיסר, אני בקצה השני, ליד שר ההסברה, ואני לידו. היה ממש שממה, לא היה שום דבר, שום חומר רקע על המלחמה, הסכסוך באוגדן בין אתיופיה לבין סומליה, לא היה שום דבר. טלפנתי למשרד החוץ, השגריר שלח, היה אז ים הדיבון, לשלוח דחוף כמה ספרים על אתיופיה. ולהתחיל לחפש, למצוא חומר על סומליה, מה, מי. אני נברתי קצת בעיתונות בינלאומית, והכנתי תיק על שמשקפת את העמדה של אתיופיה במלחמה נגד סומליה. בתקופת הקיסר, אתיופיה הייתה מאוד פרו-אמריקאית. ג'יימס רסטון הגיע לאדיס אבבה לכתוב מאמר על המלחמה של אתיופיה נגד הסומלים בחבל האוגדן, והוא קיבל את התיק הראשון שאני הכנתי על מלחמת סומליה הזה, והוא אומר... פגשת אותו. בטח, והוא זכר אותי מוושינגטון. והוא אמר לי אז מחמאה גדולה. הוא אומר, אם אתה הכנת את זה, אני לא צריך לבדוק. אני יכול לקבל את העובדות ואת הטיעונים שלך כמות שהם. ובאמת הוא פרסם למחרת טור בניו יורק טיימס. שבנוי כולו על התיק שאני אכין אותי. וכמובן הייתה צהלה ושמחה, הקיסר היה נלהב ושר ההסברה שמשרד ליד משרדי אומר, איזו הצלחה גדולה יש לתיק שהכנת וזה וזה. נגמרו שלושת החודשים. אני בא להיפרד מהקיסר, והשגריר זיאמה דיבון אמר, אני בא איתך. ובאנו יחד. ובאתי ודיברתי, עם הקיסר דיברתי צרפתית. אמרתי, אני בא להיפרד, גמרתי את הזה, וגמרתי את הזה, הכנתי את התיק, אומר, כן, כן, לנו הצלחה גדולה. בשביל זה אתה לא בא להיפרד, כי אתה נשאר. אני אומר, מה פירוש אני נשאר? הוא אומר, אנחנו רוצים שתישאר. אמרתי לו, ווטר מג'סטי, יהוד מעלתך, מלכותך. אני עיתונאי, אני בעיתון פרטי. זה לא עיתון של הממשלה. הוא בכלל התעלם ממה שאמרתי. פונה לשגריר ואומר לו, תסביר לאדון סגב, שגם באתיופיה אנחנו אומרים עיתונות חופשית והיא לא כפופה לשלטון, אבל שמשרד החוץ יבקש
מהעיתון שלו שהוא יישאר. אמרתי לו, אני, עם כל הרצון, אני לא יכול פשוט, גם מסיבות משפחתיות, אני לא יכול להישאר. וכך חזרתי. אז בבית גולדה מאיר כתבה לסנצ'יק אז בכתב, מאוד נלהב, איזו עבודה נהדרת עשה שמואל סגב באתיופיה וכו' וכו', מלאי שבחים על חומר הרקע שהכין. באותה תקופה אני גם כתבתי מאמרים ראשיים לעיתונות בשפה האנגלית, אתיופים. כתבתי דברי פרשנות ששודרו ברדיו אתיופיה, שאני כתבתי על המלחמה נגד. וזה היה חשוב מאוד לקיסר בגלל המלחמה שלו נגד סומלי והתעמולה המצרית. וזהו, אז כך שאני אומר, וושינגטון בשבילי הייתה ציון דרך מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. ואני חזרתי מלא סיפוק ומלא זה, ושוב חזרתי לתקופה בלתי רגילה. כי אני נסעתי ב-71, גמרתי ב-76, בדיוק לקראת הבחירות לנשיאות ארצות הברית. חזרתי בקיץ, קרטר נבחר בנובמבר, ומיד אחרי זה בעניין של השלום עם מצרים. אז פה רציתי עוד מלחמת יום הכיפור. כן. אתה לא היית בארץ. לא. בזמן שהיית במלחמת, אני אספר על זה גם כן, אפיזודות מעניינות. תקופה מאוד מאוד קשה לעם ישראל, והיית גם מקורב לאותה פעילות שהשגרירות ניהלה בזמן המלחמה. כן, אני, מבחינת הספקת, התקופה של המלחמה הייתה באמת תקופה מאוד טראומטית. צוות השגרירות, אני מוכרח להגיד, גם השגריר וגם הנספח הצבאי, מוטה גור, כמעט ולא, מוטה גור היה, כן, הוא היה הנספח הצבאי, כמעט ולא באו הביתה. ישנו על מיטות שדה במשרד, יום ולילה. הנשים של אנשי השגרירות, פלוס כמה ישראלים מקורבים, כולל אשתי, שבישלו עבור הצוות של השגרירות כל אותם הימים של המלחמה, כי אנשים פשוט לא באו. עכשיו, נוסף לזה, הקהילה היהודית בוושינגטון הייתה מאוד צמאה למידע, לא רק שהיא קוראת בעיתון, אלא קצת יותר. וכל לילה, בסביבות 3 בבוקר, אחרי שאני גומר את העבודה, ומוטה אחרי שנתן תנומה לעיניו איזה חצי שעה, שעה, לילה אחד בבית שלו, ולילה אחד בבית שלי, מנהיגי הקהילה היהודית בוושינגטון היו באים עם בייגל ולקס, לשמוע תדרוך על מה שקרה ביום הקודם. אז יום יום כל ימי המלחמה, לילה אחד אצל מוטה, לילה אחד אצלי, והיינו מחליפים אינפורמציה, מה אמרת, מה אמרת, שלא יהיה ניגוד בין הדברים. הייתה תקופה מאוד מאוד מתוחה וסוערת, וכמובן ברגע שבאה התפנית וחצו את התעלה, הייתה שמחה גדולה, ואתה יכול לתאר לך את ההתלהבות הגדולה של זה. הייתה, בכלל, אני אומר, אני חושב שהזכרתי את זה בהתחלה. מבחינות רבות הייתי בר מזל. הייתי בר מזל, לא, אני לא מחזיק מעצמי מי יודע מה, אבל הייתי בר מזל בזה שהייתי במקומות שבהם התרחשו דברים מאוד דרמטיים, ושאני הייתי במקרה באותה תקופה. שם הייתי עד ראייה למה שהתרחש.
מהבחינה הזאת הייתי באמת בר מזל בלתי רגיל. ולכן אני אמרתי את זה באחת ההזדמנויות. כשיגיע זמני ללכת, אני אלך עם חיוך. אני אלך ממש עם חיוך. כי היו לי חיים מלאי סיפוק שנתנו לי המון המון סיפוק אישי, וגם היו גם חלק מההצלחה שלי בתור עיתונאי, בתור סופר, הספרים שלי התקבלו. גם בתור תרומה, כן? אתה יודע, אני ראיתי את זה. אני הייתי עד ראייה. הייתי עד ראייה. אני אומר, איך שאומרים, לתרום זה גם לתת, זה גם לקבל. כן, בטח. נתת וגם, קיבלתי. כמו שאתה מתאר, גם קיבלת. נכון, קיבלתי, בהחלט. או אפיזודה אחרת, אחרת מאותם הימים. כפי שזכור לך אולי, בעיצומה של המלחמה, גולדה מאיר באה לוושינגטון, על הפרק היה נושא הארמיה השלישית הנצורה בסואץ. והאמריקאים לחצו בצורה בלתי רגילה. והם איימו שאם אנחנו לא נסיר את המצור, הם יתערבו ויטילו מהאוויר, מזון וכל מה שצריך, מים, לארמיה השלישית באזור התעלה. ואני זוכר שהיא לא נחתה בקנדי, לא נחתה בוושינגטון, דאלס, המטוס לשדה התעופה של וושינגטון, הבינלאומי דאלס, ולא בשדה בתוך העיר, אלא באנדרוס איירבייס, בבסיס של חיל האוויר האמריקאי, מרחק שעה וחצי, שעתיים נסיעה. אמרתי למוטה, אמרתי לו, מוטה, אני רוצה לנסוע איתך, כי למצוא שם חנייה באנדרוס, ויכוונו אותנו במקום הזה או שם, אתה בתור הנספח, השגריר בתור השגריר, אתם תבואו ישר להנגר של גולדה, איפה שגולדה תיפגש בהתחלה עם עיתונאים אמריקאים וישראלים, ותקבל תדרוך מיידי לפני הנסיעה לפגישה עם הנשיא. אין בעיה, תסייתי. אנחנו עושים, אנחנו בדרך מדברים, מה אתה חושב? הוא אומר לי, אני אומר, אם אני הייתי גולדה, הייתי מחליט לחסל את הארמיה השלישית עכשיו, לפני הפגישה. ככה שכשהיא באה לפגוש את ניקסון, יש עובדה מוגמרת. הוא אומר, אתה קראת את המסמך שלי? אני אומר, מה אתה רציני? איך אני יכול לקרוא את המסמך שלך ששלחת ארצה? את זה הוא שלח בדיוק למטכ"ל, שהוא מציע שכשהיא תבוא לפגישה עם ניקסון, העסק יהיה מחוסל. טוב, נראה, בסדר, אוקיי, באים, אני מחכה בחוץ, כעבור 3 דקות, הוא יוצא. מוטה גור, יוצא. אני אומר, מוטה, מה קרה? הוא אומר, אמרתי לה מה שאני חושב, והיא ביקשה אותי לצאת את החדר. סילקה אותו מהחדר. גולדה מאיר. את מוטה, את הנסמך הצבאי של צה"ל, צא החוצה, לא רוצה לשמוע את זה. וזה גם כן לא פורסם מעולם, אבל זה להיסטוריה, זה בסדר. אז זהו. אז כאמור, היו המון חוויות מהסוג הזה בוושינגטון, ובשבילי זה היה הרבה מאוד. נסעת איתו בחזרה גם? כן, בוודאי. אני באתי בלי רכב. אני נסעתי, הלכתי איתו. איך הייתה התגובה שלו? הוא אמר, הוא היה נסער, כי הוא נפגע. מה זה מסלקת אותו מהחדר? הוא היה נסער, הוא אומר, אתה מתאר לך, היא זרקה אותי. לא רצה לשמוע. טוב. כידוע, אחרי זה כבר היה
מסע ומתן, 101, והיו ההסדרים וכולי, אבל זה לא נגע לוושינגטון, זה נגע לארץ. אני חזרתי בדיוק כשקרטר נבחר, ובתום 5 שנים שלי בוושינגטון. אבל לא ידעתי שאני באתי לתקופה עוד יותר סוערת ומדהימה, כי התחיל כל המהלך לקראת שלום עם מצרים. את הפרק הזה. כמובן שבכל התקופה הזאת של השהות שלי בוושינגטון, הייתי גם סופר גלי צהל בוושינגטון. והייתי משדר כמה פעמים ביום, בעיקר בתקופת מלחמת יום הכיפורים, היו להם יומנים בלי סוף, ואני הייתי צריך לשדר כמעט לכל יומן, הייתי משדר. למשל, מה היית משדר? כל מה שקרה, פגישה פה, פגישה שם, לחץ עלינו להפסיק את המצור על המצרים, כל מיני דברים מהסוג. קטעי עיתונות שנכתבו. כל דבר. תדרוכים בבית הלבן, תדרוכים במחלקת המדינה, מה העמדה האמריקאית לגבי נושא זה או לגבי נושא אחר. למשל, העניין של, הזכרתי קודם, הרצח של ג'ו אלון. אז מעריב היה הראשון בכלל, אבל גם בגלל זה, גם גלי צהל היה לפני כל ישראל, כי הם... אז באיזשהו אופן, בכל אופן, היית גם קשור עם, עם פורום ממשלתי. גלי צהל, כן. זה לא כן, עסק אבל, פרטי. טוב, נכון, אבל, אז פה יש אירוניה בדבר. באיזשהו מקום, כשהתחילו כבר לדבר על זה שאני חוזר בתום השלטון הדמוקרטי, הרפובליקאי, בחירה של נשיא דמוקרטי, זה זמן לחילופים. לפני כן, הבן של דיסנצ'יק, עידו דיסנצ'יק, שהוא היה עורך חדשות, היה מתקומם וכל הזמן מסית את שלום רוזנפלד. זה לא יכול להיות שהידיעות שלנו משודרות מיד אחרי זה גם בגלי צהל. אז יהיה מצב כזה שאנשים לא יקנו את העיתון, כי הם שומעים את אותה אינפורמציה בגלי צהל. אז תגיד לשמואל שהוא חייב להפסיק בגלי צהל. ושלום רוזנפלד היה מטלפן אליי, אומר, אולי תדלל, אולי לא תפסיק לגמרי, אבל במקום לשדר כל הזמן ליומנים שלהם, אולי תדלל, אולי זה. אמרתי לו, תראה, שלום, זה לא הגיוני, מפני שאין עיתון, אתה יצאת כבר. עד מחר בבוקר אין עיתון, והדברים מתגלגלים. חוץ מזה, אני מוכרח להגיד, זה היה גם מקור הכנסה די חשוב. השידורים בגלי צהל. והיה מאבק על העניין הזה. למרבה האירוניה, כשאני סיימתי את התפקיד בוושינגטון, בא להחליף אותי עידו דיסנצ'יק, בנו של העורך. And sure enough, הוא גם המשיך לשדר לגלי צהל, למרות שהוא בעצמו התנגד לשידורים שלי. הוא המשיך לשדר לגלי צהל. זה גם מראה שאם הוא בא להחליף אותך, אז הוא שלח את הבן שלו למקום הכי חשוב לעיתון. הכי משפיע, הכי חשוב. וזה עשית את התפקיד.